מי רוצה לנקוט אדם? מי רוצה לנקוט אדם? הבסיס אומר שבשכל הזה והזה אפשר להוכיח מה שרוצים איך שרוצים. תבין, עכשיו אם מישהו בשכל שלו משתמש ככה ככה, אז הוא אומר אני יכול להוכיח שיש וזהו, או אני יכול להוכיח שאין וזהו. אבל אם יש לבנם שכל והוא משתמש בו עד הסוף, אז מה אומר לו, מה אתה רוצה? אני הוכיח לך שיש, הוכיח שיש. אתה רוצה אני הוכיח שאין, הוכיח שאין. מה שבא לך אני הוכיח, לא בעיה. אז עכשיו השאלה היא, מי רוצה לנקוט עמדה שיש ואני נקוט עמדה הפוכה שאין, או מי רוצה לנקוט עמדה שאין ואני נקוט עמדה שיש? תקשיב, אתה חושב שאתה יכול להוכיח שאין? תוכיח שאין אלוהים. אני, לפני ששמעתי את המילה אלוהים פעם ראשונה, בכלל לפני שאני אומר את השם שלי, אני בשביל לדעת שיש אלוהים, אני חושב שאין אלוהים. אז מה? מה אתה אומר? אתה אומר, רגע, אנחנו עכשיו מנסים שאתה תוכיח שאין אלוהים, ואני כל הוכחה שאתה מבין, היא הופך לך אותה. אתה אומר שאתה יכול להוכיח שאין? אני לא יכול לדעת אם יש אלוהים. אז אתה אומר שאתה לא יודע. אני אומר שאני לא יודע. בוא נראה, יש שולחן, אתה יודע? בתור מחשבה אני יודע ש... אל תתחכם, אתה יודע שיש פה שולחן? אני לא מתחכם. בתור מחשבה אתה יודע שיש פה שולחן? אני חושב שיש פה שולחן. יפה, אתה חושב שיש פה שולחן? אוקיי, מה אתה חושב, שיש אלוהים? כאילו מה אתה מסכם? כאילו מה זה אומר? בתור מחשבה אתה חושב שיש? אני לא יכול לדעת, אם לא היו באים ואומרים לי שיש אלוהים, יו, אז לא הייתי יודע שיש אלוהים. למה? איך את מה, הייתי ממציא את הסיפור? אני אגיד לך, אני אגיד לך. את השם שלי לא ידעתי כפי שאמרו לי. לא, אני אסביר לך למה זה לא דומה. למה זה לא דומה? השם שלך לא ידעת אותו בלי שאמרו לך אותו, כי שם זה דבר חברתי. אם היית במדבר נולד, לא היה, לא נותנים לך שם, לא צריך שם, אתה יכול לחיות בלי שם. אבל אם היית במדבר נולד, היית יודע שאתה רעב, גם בלי שאומרים לך, נכון? צורך, נכון? כן. זאת אומרת שיכול להיות שאתה תיכול לדעת שיש אלוהים, גם בלי שיגידו לך. מסופר סיפור על אחד, קראו לו אברהם. הוא היה במערה במדבר, והוא יצא בבוקר, הוא ראה את השמש, בא בלילה, ראה את הירח, אמר, מי מפעיל אותם? אמר, אלוהים. זאת אומרת, הוא הגיע למסקנה שיש אלוהים, גם בלי שאמרו לו. תבין? אז לא, אבל אתה אמרת, אבל אתה אמרת, נכון, אבל אני מסביר לך שזה שלא אמרו לך שיש, זה לא אומר שאתה לא יכול לדעת שיש. יכול להיות שאתה יכול להסיק בראש שלך אחד ועוד אחד שווה שתיים, גם בלי שיגידו לך שזה שתיים. יכול להיות שאתה לא תקרא לזה שתיים, יכול להיות שאתה תקרא לזה משהו אחר. הסיכוי שאני יודע שיש את הצירוף מילים ואותיות שמביא את המילה לאלוהים. לא, אבל אנחנו לא מדברים על המילה, המילה תתעלם ממנה, המילה לא מעניינת. המילה לא מעניינת, המילה אלוהים, נכון, אם לא היית מכיר מדינת ישראל, לא דובר עברית, לא יודע מה זה אלוהים. אבל השאלה היא לא על המילה, השאלה היא על המושג. כוח שמפעיל את כל המציאות. נגיד שאני נולדתי במדבר, כן. יבוא אליי מישהו, פתאום אני אספר לך שאלוהים ברת השמיים את הארץ? לא, אני אתן לך דוגמה. יש מצב שנעשה. אתה בא לדוגמה במדבר, אתה במדבר, עכשיו אתה קם בבוקר, אתה רעב, עכשיו אני הולך להוכיח שיש, בסדר? אוקיי. אתה במדבר, אתה רעב. עכשיו אתה שואל את עצמך, אתה מה אתה עושה שאתה רעב? הולך לצוד, סיימת לצוד, מה? אוקיי, לצוד ג'וקים. עכשיו סיימת לצוד ג'וקים, אכלת, סבעת. עוד שלוש שעות אתה רעב עוד פעם. אתה צעד. יום אחד התעייפת, אמרת, למה אני רעב? שואלת את עצמך, למה אתה רעב, נגיד? אז אתה שואל את עצמך, למה? לא, אל תתחכם. עכשיו אתה... אם אני מתחכם, אז אתה סוף. אני אסביר לך, כי עכשיו, כי אתה אומר דברים שלא מדויקים. אתה אומר דברים שלא מדויקים. גם אם אתה במדבר, אם אתה לא קורא לזה רעב, אתה נותן לזה דימוי, משהו. עולה איזשהו צורך. יפה, אבל אתה מודע לצורך, נכון? אם בן אדם... אתה יכול לדמיין, אני רק מדמיין. בן אדם במדבר,
שהוא לא דובר את השפה, שום שפה, והוא רעב, הוא יודע שהוא רעב? או שאם הוא לא יודע שהוא קוראים לזה רעב, הוא לא רעב? יודע שהוא רעב. יודע, אז כמו שהוא יודע שהוא רעב, ושיש לו את המחשבה שאומרת לך תצוד, כמו שיש לאריה את המחשבה שאומרת לך תצוד, וכמו שיש לאריה את המחשבה שאומרת פה זה מסוכן, פה זה כך, יש לו איזה אינטליגנציה. אתה אמר שלך שיכול להיות שעלינו מחשבה שיש לזה. אני אסביר לך גם למה. יש פסוק בתנ"ך שאומר, מבשרי אחזה אלוה. מה זה אומר? הוא אומר, אני יכול להוכיח שיש אלוהים מבשרי. מעצמי אני יכול להוכיח שיש אלוהים. איך? אתה שואל את עצמך, מי ברא אותי? מי מביא את המחשבות שלי? מי גורם לי להיות רעב? למה שאני חושב לך שאני ברא אותי? אני אסביר לך. אתה רעב, נכון? עכשיו אתה יכול לקרוא לזה רעב, אתה יכול לקרוא לזה משהו אחר. אני אגיד שאתה רעב, אתה במדבר אפילו. אתה יכול להגיד איך אני פותר את הבעיה באמצעות מזון. אתה יכול באותו חשיבה לעשות משהו למה יש לי בעיה וללכת לכיוון ההפוך ולראות מי גורם לי להיות רעב, כוח אחר. מי גורם לשמש לזוז, כוח אחר. הנה, הגעת לאלוהים. לא מסובך. מה? אני אומר, איך אפשר להוכיח שיש אלוהים? בוא נראה, עכשיו לפי מה שאתה אמרת עכשיו, אני רעב ואני חושב ואני זה בגלל שיש אלוהים? דוגמה, אתה נגיד רעב לפעמים. לא, זה מה שאתה אמרת עכשיו, לא אני. אני אמרתי שהדרך לדעת, מה זה אלוהים? בגלל שאני רעב, אז אני חושב שיש אלוהים? לא, אני אמרתי שהוא יכול לדעת שיש אלוהים, אפילו מזה שהוא רעב הוא יכול לגלות שיש אלוהים. למה? בגלל שהוא אומר, אלוהים תשלח לי משהו לאכול, מה? לא, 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 הוא בהתחלה ניסה להגיד שאם לא היו אומרים לו שיש, הוא לא היה יכול לחשוב שיש. אז אני אמרתי לו שגם בלי שיגידו לו שיש, הוא יכול לחשוב שיש. זה צורך של הקוף, זה לא קשור. לא, אין, חכה. אבל אני אמרתי לו שגם אם לא יהיו לו שיש, הוא יכל לבד לעלות על זה שיש. אוקיי. איך? הבן אדם נגיד במדבר, רעב, שואל את עצמו למה אני רעב, צורך של הגוף, נכון? הוא אומר לעצמו, ולמה יש צורך לגוף? למה יש צורך לשים דלק באוטו? למה? זה ככה עובד, ככה מכונה. ולמה ככה זה עובד? רגע, אחד אחד, ולמה ככה זה עובד? חומר בעלה. ולמה ככה זה עובד? כי מישהו יצר אותו וזה אלוהים. לא, כי יש בסוף חוק אחד של לביב, הכל פועל. מה? דוגמה, עכשיו נגיד אתה במדבר. אתה לוקח מים, אתה שופך, נשפך. אתה אומר, למה זה נשפך? למה זה לא אף למעלה? יש משהו. משיכה. ומי החליט שזה יהיה כוח המשיכה ככה? למה לא כוח הרמה? אבל יש דברים שגם אנחנו לא יודעים. אז מה קשור לרדים? לא משנה מה יודעים. לא, אתה שואל למה זה לא כוח הערמה וכוח המשיכה. לא, אני עכשיו דובר נגיד שופך, נשפך. למה זה נשפך? למה זה לא עלה למעלה? צריך לחקור, לדעת למה, אבל אין שום קשר לאלוהים. אז למה? אוקיי, אבל יש סיבה. לא משנה, יש הסבר. לכל דבר יש. תן דוגמה, תן דוגמה, איזה הסבר יכול להיות? למה? למה מים נשפכים ולא עולים? שוב פעם, איזה כוח המשיכה, מה זה? מה יש פה? מה, אני יכול להמציא משהו חדש? מה זה כוח המשיכה? מי יצא אותו? לא, חכה, מה קורה שהמושג כוח המשיכה? אני אסביר לך מה זה כוח המשיכה. אוקיי. שהפיזיקאים אומרים, למה זה נשפך? בגלל כוח המשיכה. אבל זה לא בגלל כוח המשיכה זה נשפך. כוח המשיכה זה תיאור של מה שקורה. כשאני זורק אותו, הוא נופל. קוראים לזה כוח המשיכה. אבל הפיזיקאים לא מסבירים למה יש כוח המשיכה, זה אין להם הסבר. אני לא יכול לענות לך על זה, כי אף פעם נכנסתי לדבר הזה, אם אני אגיע לזה, יש לך הסבר לזה? יש לך הסבר לזה? מה היה הסבר? יש לך הסבר לזה? כמו שבירח, אתה מרחף, יש לי גם לזה הסבר. נכון. יש, תראה, יש כוח המשיכה בכדור, יש כוח המשיכה בכוכבים הזה. וכל כוכב, כל דבר, נמצא לפי כוח שפועל בין שני גופים, יש לזה נוסחה כלשהי. אבל גם הפיזיקאים, אין להם הסבר למה הנוסחה היא ככה ולא אחרת. היה מפץ גדול, ופתאום נהיה חוק הזה. מי החליט שיהיה חוק הזה ולא חוק אחר? מי החליט? הרי יכול להיות גם חוק אחר, יכול להיות חוק שאומר שפה זה אף למעלה, ובירח זה נופל למטה. יכול להיות חוק הפוך, נכון? אז למה זה ככה ולא ככה? יש מדענים שבדקו את המפץ הגדול, או כביכול יש רוחות שקרה מפץ גדול. המדענים האלה, הפיזיקאים האלה, הם יודעים שיש כוח במשיכה. אם הם הגיעו למצב שהם יודעים מאיפה נוצר, או איפה לא נוצר מפץ הגדול, הם יודעים גם להסביר לי מה זה כוח במשיכה. הם הרי לא יכולים לחקור משהו ולבדוק משהו בלי להגיע לתוצר שממנו נוצר בכלל. למה? אבל אם עובדה זה כך. עד איך יש הסבר לזה? אני רוצה לשמוע מה הסבר לכוח במשיכה. אז אני מסביר לך, אני מסביר לך. אני מקשיב. המפץ הגדול, מה היה לפניו? כלום, נכון?
המדענים עצמם מסכימים שחוקי הפיזיקה נוצרו בזמן המפץ הגדול. לא בזמן המפץ, קצת אחרי המפץ נוצרו החוקים. בעקבות המפץ. אחרי, לא בעקבות, אחרי. לא בעקבות, אחרי. התוצאה של המפץ. כן, לא, אבל זה לא בגלל שהיה המפץ נוצרו. היה המפץ, כן תוצאה מאחרי המפץ. ומישהו פתאום קבע שיש כוח המשיכה. לא, ואז נוצר חוק. שאחד מהביטויים שלו זה חוק המשיכה. מי יצר את החוק? מי יצר את החוק? זה מה שאני שמי יצר את החוק. אתה גם לא יודע? אז אני אומר לך מי יצר, אלוהים. מי יצר את החוק של אלוהים? אלוהים. אה? אלוהים. זה מה אני אומר לך שיש חוק. מה אני אומר לך שיש חוק? לא, מה זה אלוהים? אני אומר לך שיש חוק. בגלל זה הבאת אותו? כן. אלוהים שיש חוק. נו. תכף אנחנו נגיד לך שיש. אני אצטרך לך שיש. אני אגיד לך שיש. אני צריך להסגרונים, האזור הזה טעון. זה טעון, זה טעון, מי שישי? מי יום שישי מוכר? אני אגיד שישי. אנחנו קראו את הספרים. אבל עכשיו שאני לא עזבר לנו שנקיים דיון, לא? כן, כן. לא, זהו, אז לא. בסדר, בסדר. אני אומר, אנחנו באנו לפה. רגע, רק אחד אחד. אני אסביר לך מה. אנחנו באנו לפה. למה אתה באת לפה? לא, אני מדבר על עצמך. אני. אז רק אנחנו דבר. אז לא, באנו אותו דבר. אחד השאלות, אני אומר, יש לנו שליפים פה, יש לנו שליפים להוציא אותם הכי רק שאלות. אז תכף, תביא את השאלות. הבן אדם שלו ביום... שיגור. השאלות באיזה נושא בנושא? מה אני רואה להקשיב? בנושא הזה, כן. היה לנו... בואו נסכם את זה. הם מאמינים בדת היהודית? מאמינים בדת היהודית? לא מאמינים באבטד, מאמינים בקדוש ברוך הוא, זה הכל. מה אתה בוא? אתה מאמין שיש? לא מאמין באבטד. אז אני אומר שאין. סבבה? עכשיו בוא נבדוק. אז אני מניח להקשיב. אה, קיבלת את זה. לא, אנחנו צריכים... אנחנו נקיים דיון. אבל אני מקיים את הדיון. אז אוקיי. אז למה אצלנו מגיע? אבל אתה יהיה אובסרבר. רגע. דבר גם. איזה אובסרבר? שיהיה סדר, כאילו... קודם כל, אחד-אחד, כמו בכיתה, אצבע, אבל הפוך, תצביע ככה. אני חייב איתה גם נחמד שיעור. אוקיי, סתם, עכשיו בוא נעשה מסודר. אתה מאמין לקדוש ברוך הוא? כן. אתה שומר מצוות? לפעמים. משתדל. יום כיפור, אתה צם? משתדל. אתה צם או לא צם? מה זה משתדל? זה יום אחד בשנה. אתה יודע אם אתה צם או לא צם? צם, צם. אתה משתדל עד שאתה נהיה רעב. איך? אתה משתדל, ואם אתה רעב, אתה לא יכול להשתדל. אז אתה אוכל ביום כיפור אם אתה רעב? אה, אז אתה לא אוכל. אוקיי, עכשיו אתה מאמין, אתה חושב שביום כיפור לא צריך לאכול? אם אני חושב שלא צריך... מה אתה חושב שביום כיפור אפשר לאכול? אנחנו עושים על האש, אתה בא? ביום כיפור, אתה בא? אני לא, זכותך לעשות מה שאתה חושב. לא, אבל אני שואל... אני לפי דעתי לא צריך לאכול ביום כיפור. למה? למה לא צריך לאכול ביום כיפור? קודם כל, מבחינה רפואית, מה שהרופאים אומרים, זה גם טוב לתת לגוף קצת לנקות מהרעלים שלו, וזה דרך אי תזונה. רגע, אבל רופאים אמרו לך שגם לא לשתות? לא אמרו לי, אבל הם דיברו גם לא לשתות? אם אתה יכול לא לשתות, תשתה. אבל שלא אמרו את זה, אבל תבדוק אצל הרופאים. אני לא עושה בכל אופן מה שהרופאים אמרו. אני לא עושה בכל אופן מה שהרופא אמר. אם הרופא אמר לעשות עמידת ראש... אז זה לא קשור לרופא, זה לא קשור לרופא. אתה לא עושה לא כמו הסיבה אחרת. שמע. בוא לא נתנגח אחד בשני כדי שנקבל תשובה יותר נורמלית. יש איזשהו יום מסוים שקראו לו יום כיפור. החליטו שביום הכיפור הזה לא אוכלים, לא שותים, מתפללים בבית כנסת. זה היום הזה שקוראים לו יום כיפור. מי החליט? יש אנשים מסוימים, פיזיקאים, החברה, נקרא לזה חברה. אבל זה לא נכון, אני אגיד לך מי החליט. אני אגיד לך מי החליט, כתוב בתורה. רגע, תקשיב. לא יש לחץ, אתה חייב לקרוא אותי. מי יום שישי? יש לנו זמן עד יום שישי הבא. מסורת.
ואת המסורת רגע, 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 אחד, אני רק רוצה להגיד שהדיון זה ביני לבינו, לא דיון קופצים, זה לא ג'ונגל, הג'ונגל זה בחוץ. לא, אי אפשר, אני לא יכול לשתוק, מה אתה? אתה לא יכול לשתוק? לא, אז תגיד לו שאתה רוצה להחליף אותו. זה אותו דבר, אותו דבר. אז תגיד לו, תיתן לנו לדבר. בוא נחזור לאיפה שהיה. כן. אז אתה אמרת שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, מה זה אומר עבורך? בוא נלך לבסיס, מה זה אומר עבורך? מה אתה מאמין? שמה? אני אגיד לך בדיוק איך אני מגדיר את הקדוש ברוך הוא. כן, מה אתה מגדיר? כמו שעכשיו אני בא ומקשיב לאבא שלי. נו? שאבא שלי יבוא ויגיד לי, תעשה ככה א', ב', ג', ד', זה הדרך שאני ממליץ לך לעשות. אתה באמת מקשיב לאבא שלך? אמרתי, ממליץ לך לעשות. יש דברים שאני יכול לקבל אותם ולהקשיב ולעשות, ויש דברים שאני יכול לא לקבל אותם, אבל בסופו של דבר אני גם מצטער עליהם. באמת? יש דברים שכן, כל מה שאני לא למדתי, הצטערתי על זה. אבל יש דברים שאתה שמח שלא עשית. תלוי על זה. יש דברים שאתה אומר, תלוי על זה. כמו כל דבר, בן אדם. אין בן אדם שהוא שלם עם עצמו. כל בן אדם יש לו חרטות ויש לו דברים שהוא מסכים עם מה שהוא עשה איתה. אבל שוב פעם, נחזור ליום כיפור. נו. המסורת אומרת, או שהחברה אומרת... כתוב בתורה, ויניתם את נפשותיכם ביום הזה, זה פסוק בתורה, וזה מדובר על יום כיפור, ויתכפרו לכם עוונותיכם, משהו כזה. כיפור זה אומר שמכפרים לך על העוונות, כל השנה תשתמש... אבל אני מבטיח לך, אבל... בתורה זה כתוב. כתוב כן, אבל אתה יודע כמה פירושים של התורה? לא, זה כתוב בפשוט, זה כתוב, זה בלי פירושים. שמע, אני מבטיח לך עכשיו לבוא ולהקריא לך מה כתוב שם בנייה בלי שום הבנה. זה לא קשור. אתה אומר... אתה אתה צריך להבין מה אתה קורא. עכשיו מבחינת התורה יש לה לא פירוש אחד לכל מילה, יש לה יותר מ-70 פירושים. זה תוריד באיזה, בוא נגיד, דרך או דת או מה שכל בן אדם יכול לקרוא לזה. הבנת? אבל להבין מה התורה אומרת זה לא לפתוח את הספר ולקרוא. אבל אתה חושב שאתה מבין. שנייה, לא סיימת. לקרוא את התורה ולהגיד אני אקרא מה כתוב בתורה ויגיד אוקיי, אז אמרו לי לענות אותה את הנפש שלי, אז אני אענה אותה בלי להבין למה אני מענה אותה. יש אנשים שיכולים לעשות את זה, יש אנשים שלא יכולים לעשות את זה. אני חלק מהאנשים, אומר לך את האמת, שיכול לקרוא משהו ולעשות אותו בלי להבין אותו גם, פשוט לעשות אותו. אתה יכול לקרוא לזה עדר, אתה יכול לקרוא לזה קריבוי, לא חשוב מה, אני יכול להגדיר את זה איך שהוא רוצה. אבל יש דברים שאם אני רוצה לקיים איזושהי מצווה שכתובה בתורה, שהיא מעניינת אותי באופן אישי מה המצווה הזאת, אז אני אבין אותה ויקרא אותה, ולמה צריך לעשות אותה? לך אתה יודע שהבנת אותה נכון. אבל יש הרבה דברים גם מבחינת... אבל לך אתה יודע שהבנת אותה נכון, אולי לא הבנת אותה נכון. יכול להיות גם שלא הבנת אותה. אז למה לעשות אותה? כי אמרתי חשוב פעם, יש דברים שאני לא מקיים את כל המזמור. לא, גם מה שאתה מקיים, שאתה חושב שהבנת, איך אתה יודע שהבנת נכון, אולי לא הבנת נכון. אז סתם יצא לך דרך הדבר מאוד פשוט. אומרים לך, תדקה את עצים ממה. לא, תראה, יום כיפור. על מה יום כיפור? איך אתה יודע שהבנת נכון? אולי מה שכתוב... אולי מה שכתוב, תראה, בתורה כתוב ויניתם את נפשותיכם. אולי הכוונה היא שאתה צריך לקחת שוט להצליף בעצמך. לא יודע, כל בעלם יש אומרים לעשה לך רב. יש. עכשיו ברחת לרב? לא, לא, שנייה, שואלת על יום כיפור. כן. מצליפים, לא מצליפים, אז אני מסביר לך, אני עונה לך. יש משפט שאומר עשה לך רב. זאת אומרת שיש דברים, בוא נקרא לו סנגור, לא נקרא לו רב, בסדר? בוא נקרא לו סנגור. יש דברים שאני לא מבין בהם, מבחינה פלילית, תעבורתית, או כל דברים אחרים, לא מבין בהם, לא יודע, אבל איש מקצוע. ועשיתי איזושהי עבירה. עכשיו, אני מגיע לבית משפט, אני אמור להבין מה בית משפט רוצה ממני. מי שיכול להסביר לי מה בית משפט רוצה ממני, ומה העונש שלי, ומה מידת העונש, זה הסנגור שלי. וזה עניין של הסנגור הרב, זה סוג של סנגור. אבל גם הרב לא מבין. הוא מבין טוב מאוד. איך אתה יודע? אני מאמין בו, כמו שאני מאמין בו, אני אמשיך. אתה יכול להאמין גם במפלצות. למה הזיכור? רגע, רגע, תן לי להסביר. אני, רגע, יש הבדל, רגע, יש הבדל, אבל יש הבדל. אבל יש הבדל, יש הבדל. עורך דין, יש ספר חוקים של מדינת ישראל, שיש חוקים ברורים, בלי 70 פנים. שיגרו שזה של מדינת ישראל. לא משנה, יש חוק במדינה, אתה מדינה, יש בו חוקים, לא משנה. אמת, לא אמת, מוצדק, לא מוצדק, יש חוק. אבל לחוק יש פירוש אחד. מקסימום שניים, בסדר? מקרה גרוע 2.5. אוקיי, עכשיו עורך דין, הוא קורא את ספר החוקים, אומרים לו זה הספר, הוא קורא את החוקים, עכשיו אומרים לך, אתה משהו. אתה הולך לעורך דין, הוא אומר לך, אני מכיר את החוקים, יש שם חוק שאומר אתה פטור משהו. אבל בתורה אתה אמרת קודם, שיש לנו 70 פירושים, 700 פירושים, וכל פירוש לא עוד פירושים, אלא פירוש עוד פירושים. עכשיו אתה אומר, אני מאמין שהוא מבין. מי אמר שהוא מבין? אולי גם הוא לא מבין. זאת אומרת, אני מאמין, אז אתה יכול להאמין לי, אז אתה נהיה שחרב יותר טוב. אני רב, ואני אומר לך, אני, לפי מה שאני מפרש את התורה, אתה יכול לאכול לו כיפור. לפי מה אתה מאמין שהוא מבין? הרי זה לא כמו עורך דין, כי עורך דין יש פירוש אחד בתורה, אבל אתה אמרת לחוק,
אבל אתה אמרת שלתורה יש הרבה פירושים, אז איך אתה עוד, ואתה אמרת שאתה לא יכול להבין. אז מי אמר לך שהוא מבין? אם אני היום אני אקום ויפסיק לעבוד ויתחיל לחפור בתורה ובגמרא ובמשניות, גם לא תבין את התורה. מי אמר לך ש... אני אומר לך, אני יכול להוכיח לך שאתה לא מבין את התורה. אני לא מבין. לא רק זה, אני יכול להוכיח לך שגם הרב לא מבין את התורה. לי אתה לא צריך להוכיח שהוא מבין, צריך להוכיח כמו שהוא מבין. לא, אבל אני הוא לא מבין אותי, אבל אתה מקשיב לו, אתה הולך אחריו, אני אומר לך שהוא טועה. אם אתה עכשיו תשב ותיתן לי, אתה יודע מה, בוא נגיד את זה אחרת. איך אני יודע שהוא לא מבין את התורה? איך אני יודע ששום רב לא מבין את התורה? כי לך לא? אני אגיד לך, לא, אבל יש הוכחה, אפשר להוכיח ששום רב לא מבין את התורה. תפתח ספר תורה, נגיד משנה, גמרא, נכון? אתה קראת פעם? יש, היה בית הלל בית שמאי, נכון? היה זה וזה. כל אחד מתווכח עם השני. עכשיו, אם אלוהים אמר משהו, והוא אמר את זה, אז למה הם מתווכחים? דוגמה, נגיד שעכשיו הוא אומר לך אסור לשבת על כיסא, נגיד הוא אומר לך אסור. עכשיו אתה, נגיד הוא מת, עכשיו אתה אומר לבן שלך אסור לשבת על כיסא, אסור לשבת על כיסא. אז אומרים, אחד אמר, כולם מסכימים. אבל אם פתאום יגיד מישהו, רגע, אני שמעתי שהוא אמר מותר, אני שמעתי שהוא אמר אסור. מחלוקות. מה המסקנה? שמה, שזה לא הלך דוך מהראשון אליך. עכשיו אם אתה תבדוק את היהדות, אתה תגלה שהיום המצוות שאתה מקיים אותם, אתה לא מקיים אותם לפי מה שאלוהים אמר בהר סיני. אתה מקיים אותם לפי הסטטיסטיקה. אומרים, סטטיסטית, אם זה כתוב פה, אז זה יותר נכון מאם זה כתוב שם. ככה לדוגמה, אם זה כתוב במשנה, זה יותר טוב מאם זה כתוב בברייתא. אם זה כתוב, אם זה, נגיד לדוגמה, בארץ ישראל, הלכה כמו השולחן ערוך. מי החליט? אולי הלכה כמו הרמה. יש לך ביהדות, מתקופת משה רבנו, איך שמשה רבנו מת, מאותו תקופה התחילו מחלוקות. כל דבר חולקים. הוא אומר מותר, הוא אומר אסור, הוא אומר אסור, הוא אומר מותר. כל דבר. עד כדי כך שאפילו הם שנו אחד את השני, שלא היו מתחתנים אחד עם השני. כבר אז, לא רק היום, זה כבר אז. למה דרך אגב, ספרדים ואשכנזים, אצל הדתיים, למה הם לא מתחתנים? הרי בחברה החילונית זה לא משנה, אבל למה, ממי הם למדו לא להתחתן אחד עם השני? לא, אבל זה פחות משנה. בוא נגיד זה פחות משנה. בוא נגיד זה משנה, רק אם אתה פרימיטיבי זה משנה אותה. פחות משנה. אם אתה אוהב אותה, אתה אוהב אותה. אתה לא תפסול אותה כי... זה לא תלוי בי. בסדר. זה לא תלוי בי. אני אוהב אותה ביופי, אבל זה לא תלוי בי. אז אם אתה... בכמו הספרדים... אתה לא מחליט למי אתה מתחתן? לא הבנת אותי. אצל החרדים, הספרדים והאשכנזים זה גם לא תלוי בהם. לא, אבל אני מסביר לך מאיפה זה נובע. כי המריבות שזה אסור לו להתחתן עם זה וזה אסור לו להתחתן עם זה, זה התחיל עוד הרבה לפני. עוד בגמרא כבר כתוב במשנה שבית הלל ובית שמאי לא היו מתחתנים אחד עם השני, כי הם שנאו. אמר אפילו ביום כיפור היה ויכוח, אחד אמר יום כיפור זה יום, אחד אמר יום כיפור זה מחר. אפילו לא מסכימים. גם היום זה מסרים. אה? למסרים, גם יש את זה. אז עכשיו אתה הולך לפי, עכשיו אתה מאמין לרב שהוא מבין את הפירוש, אבל הרב עצמו גם לא יודע. הוא רק סומך על מישהו, והוא סומך על מישהו, והוא סומך על מישהו, אף אחד לא... אין איזה הוכחה. יש את ה... דיברנו על ספרדים ואשכנזים. יש את הרב עובדיה יוסף שיבדל לחיים ארוכים, על הפרקים, שהוא המנהיג הרוחני של הדת הספרדית. מה זאת אומרת? מי החליט? שזה כמו שהיום יש בחור בשם אליעד כהן, אתה אומר לך? כן. אתה, יש לך דרך מסוימת. אתה לא יודע, מאמין באיזושהי דרך או לא מאמין באיזושהי דרך מסוימת? כמה כמוך יש? שיושבים ועושים שיחה ומסבירים ואומרים... אחד וחצי יש. רגע, שנייה. נו. אחד וחצי יש? כמוני אחד וחצי. לא, אני שואל, אתה עכשיו יושב ואומר ככה וככה, ואני אומר ככה, ואני מוכיח שיש ככה. יש המון, אלפים, מעשרות אלפים, מאות אלפים. יופי, עכשיו יושבים פה מספר אנשים שלוקחים את הדרך שלך להמשך הדרך שלהם. עכשיו, הדרך שהוא לוקח ממך להמשך הדרך שלו, הוא גם נותן לילד שלו. והילד שלו, את הדרך שהוא לקח ממך, נותן לילדים שלו. אתה הופך להיות פה סוג של רב מסוים. נכון, זה לא שאמרתי, אני רב יותר טוב. לא, זה גורו. זה לא גורו. אני רב, לא נכון, אני רב. מה זה גורו? רב, אני לא גורו. גורו של עובדי אלילים, אני לא גורו. אני לא גורו, אני רב. רב של היהודים. מה זה גורו? מה זה גורו? גורו, זה גורו, אנחנו עובדי אלילים. מה זה גורו?
הוא הלך לעובדי אלילים, גורו זה מושג של עובדי אלילים, אנחנו לא עובדי אלילים, אנחנו... זכותך להיות עובד של מישהו. אבל גם אני יושב עובד של בעל הבית, אז מה, כל אחד עובד של... כן, כמה קונפליקטים לכם יש עם הגורו, ואתה יודע, אתה יודע שלך, מי זה לכם? מי זה לכם? עובדי ישראל אתם ממש, אבל מי זה לכם? מי זה לכם? מה זה הגורו? מי זה לכם? תסביר לי, אליה, משהו. כן, רגע, חברים שלך. למה שהדרך שלך היא נכונה? שאנשים ישבו ויקשיבו לך, וילכו בדרך כביכול שאתה חושב שהיא נכונה, ואתה קובע שהדרך של הרב שלי היא לא נכונה. נסביר לך למה. נסביר לך מאוד פשוט. כי אני... למרות שאני אין לי רב מסוים, אבל... כל רב, מבחינתי כל רב טועה, לא? בשביל לצאת מהספק. אבל זה גם עם שישי. מה, נסביר לך? זה עושה, כדי כאלה תשתגיד, תסביר. לא משנה. לא משנה, אני אומר לך מבחינתי כל רב. אני אומר לך, מבחינתי, כל רב טועה. כמו כל בן אדם? לא. למה? שהם לא טועים? אני לא טועה, הרב טועה. מה אתה אומר? אהבתי אותך, אח שלי, אהבתי אותך, נו. עכשיו אתם סתכלו. בוא, מה? זה נקודה. רגע, למה לא? שאהבתי. למה לא? תקשור. נתתי לו הערה חיובית. הוא מקשיב. למה? למה אתה צריך? די, תשתיק. תעשו באיזה... תקשיב, אני אסביר לך משהו. הרב... הוא אומר שיש לו אמונה, נכון? יש לו איזו אמונה בתורה, באלוהים, במשהו, נכון? ואני אומר שיש לי משהו אחר. עכשיו, למה שתקשיב לי ולא תקשיב לו? מאיזה סיבה? למה? כי אני אומר לך, אני יכול להוכיח לך את הדברים, לשבת איתך עד הסוף לבדוק. אבל ביהדות אומרים לך, יש דברים שאסור לשאול. יש דברים שאסור לבדוק. אפילו משה רבנו לא ראה את אלוהים. הוא ראה את החורה שלו. ראה את התחת שלו, תחת. ראית את החוריי, אתה יודע, בשפה עדינה, כאילו... ראה משהו. ראה? מה, אבל מי אמרו שזה אלוהים? מה זה ראה משהו? ראה, אתה ראה... תקשיב, אתה רואה פה צ'ופצ'יק, אתה... מה זה החוריי? ביהדות. מה זה החוריי? כי משה אמר בתורה. כתוב שמשה דיבר אלוהים, אלוהים פנים בפנים. אבל מה זה פנים בפנים? קרן אור פניו. מאיפה זה בא? זה לא תגיד לי עכשיו, זה תביא לו, תבוא, תגיד לי שאז ראה את החורב בקטע שהוא לא יכל לעבוד מולי. אבל כשדיבר משה, משה היחיד שדיבר עם אלוהים, אתה עכשיו בא להגיד לי שהוא לא דיבר עם אלוהים? כן. לא, אתה לא היה שם. אני אומר לך. אין דבר כזה. אני לא צריך להיות שם, אני יודע שהוא לא דיבר איתו. כתוב בתורה, אם אתה קראי, גם כתוב בתורה, אם אתה יהודי, גם כתוב בתורה. איפה אתה עכשיו, אתה מתגיד לי שמשה רבנו לא דיבר עם אלוהים? אם כתוב בתורה, זה הצבר שלי, זה הצבר שלך, זה מה שאתה אומר. אם אנחנו ישבנו ולקחנו את הספר הזה ואמרנו שזה הספר שלנו. אם, אבל אני לא אמרתי שהוא שלי, זה אמרת. עכשיו, אנחנו אומרים שכל היהודים, מי זה כל היהודים? אם אתה לא יהודי ואתה לא ממול ואתה לא... אני בן אדם, אני בן אדם, אני בן אדם לא יהודי. ואם אתה לא התחתנת עם כתובה, אבל... זאת אומרת, אתה אין לך כלום, אתה לא יהודי. הלך והתחתנת בקפריסין, אתה היום לא ממול, אתה ערב. אז אתה לא יהודי בכלל, אז באת, מה יש לך להאמין בספר תורה בכלל? נכון, זה מה שאני שואל, למה אתה מאמין בספר? אני מאמין בזה בגלל שזה, משם אנחנו, הקור בחצבתנו זה היהדות. קור מחצבתנו זה מהקופים. זה כמו שאתה אומר שאברהם אבינו ראה את הירח, את השמש עלתה מצד אחד, ואחריו עלה הירח, ואז הוא אמר יש אלוהים. אז משם, אם אנחנו יהודים, משם זה המקור. אברהם אבינו זה המקור. לא היה אחד לפניו שבכלל ידע מה זה אלוהים, מי זה אלוהים, ומאיפה זה בא אלוהים. מה אתה חושב? יחיד, בלי הכוונה, בלי שום דבר, הגדול האומה שלנו זה אברהם אבינו, משם אנחנו שואבים את כל היהדות שלנו, משם זה הקצור, הקור מחצבתנו. צור מחצבתנו. הקור, הקור. כן. לא הקור. צור זה סלע, אבל הקור... אבל מי אמר אבל שזה נכון? אבל מי אמר שמה שכתוב שם זה נכון? מי אמר את זה בכלל? מי אמר? זה לא משנה אם זה נכון או לא. זה ספר. אם האסלאם אומר שהקוראן זה הספר שלו, והנוצרי אומר שהברית החדשה זה הספר שלו, הם מאמינים בקוראן, והנוצרי מאמין את הברית החדשה. אבל למה לך להאמין? ואם אני יהודי, אני אמור להאמין בתורה ומה שכתוב. רגע, מי החליט? מי החליט שאתה אמור להאמין? מי החליט שאתה אמור להאמין? זה אולי אתה בוא. מי החליט? מי החליט? לא, לא, רגע, מי החליט שאני אמור להאמין? רגע, אותך. חברים, זה דרך היהדות. רגע, רגע.
רגע אחד, אתה אמרת מהפה משפט, אתה אמרת אם אני יהודי, אני אמור להאמין לתורה היהודית. אמור, צריך להאמין, חייב להאמין. למה? זה הדרך שלי. למה? למה? משם, מאיפה שאלה? מסבא שלי, מאבא שלי. אז מה? סבא שלך לא היה חשמל בבית. סבא שלך היה הולך לשאוף מים בבאר. לא היה חשמל. גם לא היה לו אוטו. נכון. נכון. אז מה? עכשיו זה השינוי בגלל שיש לי אוטו ויש לי חשמל? קיבלת פינוקים. אז מה? מה? על זה אתה מתלונן? לא, אז מה? אבל למה אתה לא שומר את מסורת אבותיך? אני לא שומר את מסורת אבותיך? למה אתה נותן את מסורת אבותיך? אם הייתי נשאר בתימן, הייתי ממשל ישראל חמור, הייתי עולה עמדה לבר. אז העולם מתקדם, אז העולם מתקדם. עכשיו אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אם העולם מתקדם, אבל אנחנו נשארנו באותה התורה. למה? בגלל שלא כדאי להחליף אותה. למה? אני אומר לך שכדאי, אני אומר לך שכדאי. אם אתה אומר, תוכיח לי למה כדאי. אני מוכיח לך. יש בילויים בסוף שבוע, אם אתה תחליף את הכל. תהפוך אותי לנוצרי. למה נוצרי? לא, לא נגיד. אני רוצה להפוך אותך. אני יהודי מאמין בתורה, עכשיו אתה אומר שאתה יכול. אני רוצה להפוך אותך למשהו אחר. אני חושב שיהודי שמאמין בתורה זה פגם, זה לא טוב. אני חושב שאני צריך להפוך אותך לבן אדם. אתה שכחת שאתה בן אדם, הפכת לעשות דאווינים, אני לא סתם בן אדם, אני כבר יהודי, מאמין בתורה, אתה בן אדם. אם אתה אומר, בתור בן אדם, יש גם מוסר בכל התורה. נכון. יש מוסר, אם אתה לומד את התורה, מהתחלה, מבראשית, עד למסוף, בתנ"ך, כל התנ"ך, תאמין לי שיש שם מוסר. אני לא מאמין לך. אתה יודע מה שכתוב שם לדעת, בשפה פשוטה מאוד. אתה יודע לחיות פה בן אדם. אתה הופך להיות פושע אם אתה מציין מחבר. נסביר לך למה. כל המלחמות בעולם, רוב המלחמות הן בגלל הדת. נכון? זה אומר אלוהים שלי, זה אומר אני יותר טוב ממך, זה אומר אני יותר טוב ממך. אני אומר לך שאתה צריך הפתרון לכל המלחמות, זה פשוט לקחת את כל מה שקשור לספרי התורה ולשים אותם בצד, להגיד לא קשור אלינו יותר. למה? כי עד שהיה מתן תורה, לפי הסיפור, אמרו כולם בני אדם, כולם שווים בפני החוק, אין דבר כזה גוי, אין דבר כזה יהודי, בלי דאווינים. תבין, איך שהיה מתן תורה, ישר התחילו דאווינים, אני יהודי, אלוהים אוהב אותי, אלוהים אוהב אותך, זה פה שהציפורים. עוד יותר גרוע, עוד יותר גרוע. מי שעלה ממצרים והגיע עד בזמן מתן תורה, זה היה כשיצאו ממצרים, גם ערב רב עלה איתם. זאת אומרת, מה זה ערב רב? ערב רב זה היו בכלל גויים שניצלו את ההזדמנות, ואללה, כאלה, ממצרים. יאללה, בוא נראה יחד איתם. לא היו יהודים בכלל. אבל למה לך להצטרף את הסיפור הזה היום? מי שהיה ישר... מה הוא נותן לך? אף אחד, זה אחד, זה בזמן קבלת תורה. תראה, אתה צריך... רגע, אתה מרגיש חלש בלי התורה? התורה נותן לך כוח? לא התורה. אז מה נותן לך כוח? גם התורה זה סוג של כוח. רגע, אל תצא, התורה נותנת לך כוח או לא נותנת לך כוח? אני לא אומר תורה, הסברתי לך... אבל זה שאתה מאמין, זה נותן לך כוח. אני מאמין לך ברור, לא מתורה. זה שאתה מאמין באלוהים זה נותן לך כוח? כן. איזה כוח? אני חושב שזה שאתה מאמין באלוהים זה מחליש אותך. למה? אני אסביר לך גם איך זה מחליש אותך. אוקיי. נגיד בבוקר אתה מתפלל לפעמים, לפעמים אתה מתפלל... כל בוקר. נגיד כשאתה מתפלל זה עושה אותך חלש. לא תמיד. אז תמיד אני מחסות לך חלש. אני גם יוכיח לך. עצות בעצות. רגע, תסביר למה. אני מוכיח לך. יש הטובה. דוגמה, על מה אתה מתפלל בבוקר דוגמה? מה אתה מתפלל? מודה אני לפניך נגיד. יופי, עכשיו זה עושה אותך, נכה. למה? אני אסביר לך. על מה אתה מודה לאלוהים? שמה? זה שהוא השאיר אותי בבוקר. יפה. עכשיו זה עושה אותך אומלל. למה עושה אותך אומלל? אני אסביר לך למה. כי אם אתה אומר אני מודה לאלוהים שקמתי בבוקר, מה אתה בעצם אומר? אם לא הייתי קם בבוקר היה לא טוב, נכון? זאת אומרת, אם אתה אומר לאלוהים תודה על זה שהקמת אותי בבוקר, זאת אומרת שאתה בעצם אומר אם לא הייתי קם בבוקר היה לא טוב. שמגישים לך משהו, אתה לא אומר תודה. רגע, תעצור. מה, מה, היה לו טוב, כן, מתנועה, היה לו טוב. יפה, זאת אומרת שכשאתה אומר לאלוהים תודה, אתה בעצם מחליש את עצמך, כי אתה בעצם גורם לעצמך לחשוב שאם לא יהיה לך משהו, שאם יהיה לך משהו אחר, אז זה לא טוב. תשמע, אתה יודע, זה נקודת מבט שלך. זה מה שלך, תבדוק את זה. לא, אתה קורא לי אומלל.
בדיוק, אז בוא נקום היום לב. אם יום חיים עצמך, אני שלם עם עצמי לקום בבוקר, תקשיב טוב, אני שלם עם עצמי לקום בבוקר, להגיד תודה לבוקר. למה אתה צריך להגיד תודה? זה אני השלם שלי. אתה השלם שלך זה בלי אלוהים? אני זה השלם שלי. לא, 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 זה אותו שלם, זה אותו שלם. לא, איך זה אותו שלם בדיוק? אני אסביר לך. תראה, אתה בא פה, תקשיב, אתה בא פה לשלום, ולא, אתה נדם אותי, נכון? לא משנה את אף אחד. לא, למה? לשנות אותו, לשנות אותו. זה מה אתה רוצה? אתה בא איתו בקונפליקט, אתה אומר לו, אתה ככה ואתה ככה ואתה ככה, הוא אומר לך, אני ככה לפי אבא וסבא וסבתא וכל הדברים. פרימיטיבי, לפי המסורת. אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה, תקרא לזה פרימיטיבי, תקרא לזה מה שאתה רוצה. אתה מבין, אני באתי פה בעצם לא שתגיד לי ש... אני שמעת, אתה באת, מה? אני רוצה לשמוע את הדרך שלך, אני שמעתי, אני מה שהבנתי מהם שדיברתי, אתה הגעת לדבר הזה שנקרא שלמות. עם עצמי, עם הנפש שלי. בלתי תלויה באלוהים, בלתי תלויה באף אחד. אני רוצה שתגיד לי איך אני מגיע לדרך הזאת. אני אסביר אותך. בוא. אז זה עברנו נושא עכשיו. אז אנחנו עוברים. כן, כי... לא, לא, לא. כי אתה, על ידי של הדת, על ידי של הדת אתה יכול... תבוא למפגשים, מה הבעיה? איזה מפגשים? אני יכול לחזור על הנושא, אני יכול לחזור על המסגר. בואי, זה משגר למפגשים. שאלה. כן. אני באמת רוצה לדעת. אני אומר לך שאם אתה רוצה להיות מאושר... לא, לא מאושר. בוא נחזור רגע שנייה לנושא שהיה. אני רוצה לדעת איך אתה הגעת למצב שאתה קורא לי אומלל בזה שאני קם בבוקר ואומר לקדוש ברוך הוא לאלוהים שלי תודה. אני אסביר לך, זה שאני אסביר לך. בעצם זה שאתה חושב שיש אלוהים זה הופך אותך לאומלל. למה? כי מה זה אומר יש אלוהים? פירושו יש כוח יותר גדול ממני שהוא שולט בגורל שלי. שלך, זאת אומרת. זאת אומרת שאתה אומר שאתה חלש. המחשבה שאומרת יש אלוהים פירושה שיש כוח גדול ממני, חזק ממני, שאחראי לגורלי. חלקית אפילו, בשלושת רבעי משרה, אבל אחראי לגורלי לפעמים. זאת אומרת שאני לא חזק מספיק. זאת אומרת שאתה כל בוקר שאתה אומר אלוהים תעזור לי, או שאתה אומר לו תודה, אתה בעצם שוטף לעצמך את המוח שהגורל שלך תלוי במישהו אחר שהוא בחוץ. אני יכול להגיד לך שאתה לא צודק. אני יכול להגיד לך שאתה לא צודק. יכול, רק תסביר למה. כי זה הפירוש שאתה כביכול... לא, אנחנו נבדוק. לא, אין בעיה, זה בשביל זה אני פה. כן, כן. אתה כביכול, אתה לך, אתה בא ואומר לי, בגלל שאתה חושב שאתה תלותי באיזשהו כוח מסוים, שאתה קורא לו אלוהים שככה וככה וככה וככה. אני רוצה שתסביר לי דבר פשוט. הכוח הזה שאני קורא לו אלוהים ואתה קורא לו כוח משהו אחר? לא, אני לא קורא לו, אין כוח. אני אומר, הכוח זה אני מחליט. אתה מחליט. אני רוצה שתסביר לי אין דבר כמו עין. אין דבר כמו עין. קח אוטו, וישר. וישר. קח וישר שאין בו מים. נו. הוא יכול לנגב את השמשה? כן. וישר שאין בו מים? כן. אתה כבר, הוא לא רק יש לך עכשיו לקרוא תגרוף. אל תגיד. לא, ינקה חלקי. הוא ינקה? חלקי. אני רוצה שתסביר לי. נו. כאילו, לפי הדרך שלך. נסביר לך, כן. מה שאתה רוצה. איך יכול להיות מצב שאתה ממצמץ בעין יותר מ... לא יודע, אפשר לספור את זה. 100,000 פעם ביום. והיא נשארת לתגובה, הכל בסדר. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. קח כוס מים בברך, נכון? שים אותה. הנה, כוס. אתה יודע כמה שניות היא כבר עומדת פה המון זמן, איך היא נשארת רטובה? כי זה רטוב מההתחלה, מה זה איך זה נשאר רטוב? כי זה רטוב. אבל אם עכשיו אני אבוא ואקח סמרטוט, נו. ואני אקח את הכוס ואעשה ככה, יביא עוד סמרטוט, יעשה ככה, יביא עוד סמרטוט, יעשה ככה, בסופו של דבר זה ייגמר. נכון, אבל אם אתה תיקח סמרטוט ותזרוק אותו לתוך המים, יישאר מים, לא? תיקח עכשיו 100 סמרטוטים, תזרוק אותם לים, לא יישאר מים לים. עין זה באר? עין זה לא בור, זה לא באר, זה לא דבר. למה לא? באופן יחסי, אם יש משהו רטוב, ויש משהו שמנגב אותו נגיד, אך הוא לא... דוגמה, אתן לך דוגמה. בוא נגיד ניקח את הכוס מים, בסדר? נגיד שאני אקח נייר, ואני אעשה 100,000 פעם בנייר מלמעלה, זה יעלים את המים פה? לא, אותו דבר. יש פה חור. המים, רגע, הפפיים לא נכנסים לתוך העומק של העין. לא משנה, מה זה משנה? הנה, נתן לך תשובה. מה זאת אומרת, איך זה? שאלתי. אז הנה, אני אגיד לך. יש משהו רטוב, תעשה ככה 100,000 פעם מלמעלה, אבל יישאר רטוב, לא? נו, זו השאלה. אבל זה לא התשובה. אז מה התשובה? מה רצית להגיד? שיש אלוהים? לא קשור, לא קשור. אני עזוב את אלוהים עכשיו, זה לא קשור. למה? לא קשור, יאללה, תופעת דם, אם תשאר. אתה שואל שאלה, אתה שואל שאלה, אתה שואל שאלה.
בן אדם שלא להאמין חי, ובן אדם שלא להאמין. למה לא? מה הבעיה בזה? עכשיו אם אני אסגור לך את הפה, אתה תנשום דרך אב. נכון. בן אדם מת, אני סוגר לו את הפה, למה הוא לא נשום דרך אב? אם אתה... למה? הוא לא נושם בכלל, כי הוא לא רוצה לנשום בכלל. הוא בחר לא לנשום. לא, הוא לא נושם. מה זאת אומרת למה? הוא לא נושם, מה זאת השאלה? פותחים עין, אתה קם בבוקר, זה כל דבר, זה נס. בנס, מי שעושה את זה, אני חושב שזה הכל מהקדוש ברוך הוא. אין פה שום דבר אחר שמתנהל בעולם הזה, בלי שיש השגחה מן המעשה. יש. אז זאת אומרת שיש יש. לא, יש משהו שמתנהל בלי השגחה מלמעלה. אז מי הוא? הכל קורה בלי השגחה מלמעלה, שום דבר לא קורה בשבילך, הכל בעצמו. הכל בעצמו מתנהל. איך הגעת לזה? לפייל אותו ברע של מה? תבדוק, בוא נבדוק, בוא ניקח משהו ונבדוק אותו. בוא נבדוק, בוא ניקח ונבדוק. תן לי דוגמה לנס, תן לי דוגמה לנס. תן לי דוגמה לנס, תן דוגמה לנס, תן דוגמה לנס. מה אתה עושה? אני הולך איתו בלבי, השם עוד משה. אל תציג לו, תמשיך, תמשיך. אני לא אומר, אני תוקע בצד שלי. תמשיך, בוא. זה לא בסדר, בסדר, אני אעזור. אני שואל, אם יש אלוהים, זאת אומרת, אז אתה יודע מה, בוא לא נקרא אלוהים. אבל אין, מה זה אם יש, אבל אין. מה זה אם יש? מה זה אם אין, איך מתנהל כל העולם הזה? אתה עומד מתנהל לבד? איך מתנהל אלוהים לבד? ואלוהים איך מתנהל? מי מנהל אותו? מי מחליט לו מה להחליט? הוא בעל הבית. אז העולם מחליט לעצמו מה לעשות, בלי אלוהים. העולם לא מחליט שום דבר. אולי כן, אבל גם אלוהים לא מחליט שום דבר, יש עוד אחד בעליו. למה לא נושא אלוהים? אם הוא מחליט, יהיה מלחמת. למה שאני, למה, יש פה פיל. יש פה פיל? למה אתה אומר שאין פיל? כן, אני לא רואה. אז אין אלוהים, לא רואה אותו. אלעד, לפי דעתך, אין פיל. לא רואה שיש. גם אני לא רואה שיש. רגע, למה שאני אגיד שיש? אתה בא אומר יש. למה שאני אגיד שיש? אני יכול להגיד יש פיל, אני יכול להגיד יש פה דינוזאורים, אני יכול להגיד הרבה דברים, למה שאני אגיד שיש? מאיזה סיבה שאני אגיד שיש? אבל זה הדבר הכי פשוט להגיד, אתה רואה את השולחן? זה אלוהים שלך, הנה אתה רואה אותו, סתם. אבל הוא לא אלוהים. בחרת אותו, רגע, תעצור, רגע, תעצור. רגע, תעצור, אתה שואלת אותי. מה? רגע, תעצור. לא, אבל הוא לא שאין מושג כזה אלוהים. לא, יש מושג כזה אלוהים, אבל זה סתם, זה קשקוש. זה כי זה לא נותן כלום, זה לא נותן כלום, זה לא נותן כלום. לאף אחד זה לא נותן כלום, זה רק עושה בלגן בעולם, המון בלגן, המון בראש. המון בלגן. אם אתה אומר, תגיד לי מי יותר טוב, אתה או החתול? כל חתול, בעיניך, מי חיה יותר טוב? בעיניי מי חיה יותר טוב החתול. למה אתה חושב, אתה מכיר חיה שחיה פחות טוב ממך? החתול בלי משכנתה, בלי זה, בלי זה חתול טוב ממך, נכון? ואלוהים נמצא במשכנתה? לא, המחשבות שלך על אלוהים מתחילות לשגע אותך. למה אתה חושב? אם היית אומר אין אלוהים, למה זה הופך אותך? לחיה, זה הופך אותך לחיה, נכון? אם אתה אומר אין אלוהים, זה הופך אותך להיות חיה, נכון? אם אין אלוהים, אז מה, אתה חייב? אני לא מבין למה אתה מחליט בשבילי, אתה אומר שאם... אני בודק איתך, אני בודק איתך, אנחנו בודקים, אנחנו בודקים, אני לא מחליט כלום. מבחינתי, תאמין באלוהים, אנחנו צריכים גם בני אדם, אוקיי? אוקיי. אני אומר, אבל אם אתה תשתחרר מהמחשבה הזאת שיש איזה אלוהים, איזה משהו, סיפור, תהיה ריאלי, מציאותי, חתול קם בבוקר, רעב הולך לאכול, סיים לאכול נח, זה הכל. תחיה ככה, בלי להסתבך. אלוהים, מתפלל, מודה, תעזור לי, מצטער, יום כיפור. אין דברים כאלה, זה מחלת נפש. תבדוק, החיות, מי חי יותר בריא, החיות או הרופאים? החיות, הן חיות יותר בריאים עם כל הרופאים ביחד. אתה פראית פעם חיה שצמה? חיות לא צמות. תאכל מסודר כל השנה, ואתה לא צריך לצום יום כיפור. מה, אתה מתחיל להגיד לי, אני כל השנה אוכל זה וזה, ואז אני מתחיל לעשות דיאטות. תהיה טבעי, תהיה אותנטי, תזרום עם החיים, תזרום, תהיה כמו חיה רגילה. תהיה חיה, אתה לא תוקף, אם לא תוקפים אותך. אתה בטריטוריה שלך, דואג לפרנסה שלך, וזהו, כמו חיה. בלי להתחיל להסתבר, יש אלוהים, הוא יעשה לי, אמר לי, אמרתי לו, מותר, אסור, סיפורים, מה אתה מסבך את עצמך? מה זה נותן? ומה זה מפריע לעולם וליקום, אם הוא מחליט לצום יום בשנה? אני אסביר לך מה זה מפריע. ואני מחליטה ללכת למקווה. זה מפריע. למה? איפה זה מפריע? קודם כל, אם את מחליטה ללכת למקווה, אולי זה מפריע למישהו אחר. למי? למישהו, אני אסביר לך מה זה מפריע. למי זה מפריע? אני אסביר לך. זה הדרך המסורת, אני אענה לך. אני אענה לך למי זה מפריע. לא לי לסיים, אבל טוב, רציתי לתת לך תשובה.
נו, כן. לא, אני אתן לך את התשובה. את שואלת, למי מפריע שהוא הולך לצום יום כיפור? כן. זה שהוא הולך לצום יום כיפור זה לא מפריע, כי זה גורם שיהיה עוד אוכל בעולם. יותר טוב, מבחינתנו שיצום יותר אפילו, זה אפילו יותר טוב בשבילו, יעשה קצת דיאטה, אוקיי? לא, אבל אם זה דיאטה? קצת, קצת. באמת? 100 גרם, 20 גרם, כן, קצת. זה לא יפה. סליחה, מי שהחליט את זה זה לא הניצה הבחורות. לא, לפי התורה שלנו, עכשיו אנחנו יהודים עם בנקו, אני בגלל להבין, זה לא יפה. מה, אז מה קרה? לא, נפגעתי. בסדר, זה יפה לפגוע בן אדם. מה רב? תקי, אני אסביר לך מה רב בזה. כשבן אדם הולך לצום יום כיפור, כשבן אדם הולך לצום יום כיפור זה יוצר בעיה. אני אסביר לך, כי המוח שלו עקום, כי ביום כיפור הוא חושב שיש אלוהים והוא נצמד למסורת והוא לא פועל כאינדיבידואל והוא לא מפעיל את המוח שלו, ואז אחר כך, אחרי יום כיפור, הוא מתחיל לקבל החלטות שגויות. אם אני אחליט באותו יום לעשות על האש אצלי בבית, זה יעשה יותר טוב לעולם? כן. לא. נסביר לך למה? אני אסביר לך למה? אני אסביר לך למה לא. למה לא? כי רובנו פה, או בוא נעשה מכל העולם, הוא מחולק לדתות, מנהגים, מסורות, שבטים, משפחה, מי גדול נהיה יותר קטן. עכשיו, יש אלוהים, אין אלוהים, אנחנו לא אוהב את לו, כל אחד והאלוהים שלו. זה לא יעזור פה, בכוח הזה אנחנו חטא. למה? ואולי כן. לא יעזור. אל תהיה סקפטי. אני סקפטי. תתפני. אז זה כבר לא קשור לתורה, את יכולה לתת לכל ספר לצורך. אני אין שום קשר עם התורה, מה שמתאים לי אני לוקחת, זה לא משנה. זה לא קשור לתורה, זה קשור לכל דבר. אני יהודי, נולדתי להורים יהודיים, אבל אם אתה שואל אותי בהגדרה... אני נגיד לא יהודי. תגדירי את עצמך. אני לא יהודי. תגדירי את עצמך. אני נולדתי להורים שאומרים שהם יהודיים, הם אפילו אומרים שאני יהודי, אבל אני לא יהודי. אני בן אדם, וזהו. אבל אם זה בעיה. לא אמרתי שיש לך בעיה. אז זה אף אחד אין בעיה. אבל יש בעיה, אם זה שאת אומרת שאת יהודייה, את יהודייה? אני... זה נותן לך פריבילגיות כיהודי? לא, לא נותן לי שום. את לא העם הנבחר? לא. את לא יותר טובה מאחרים שהם יהודים? לא. אז מה זה אומר שאת... לא בגלל היהודיות שלי אני יותר טובה מאחרים. זה לא קשור ליהודיות. אז מה זה אומר עבורך שאת יהודייה? זה אומר שחצנות. אבל מה זה אומר שאת יהודייה? מה זה אומר? אני יהודייה, מה זה אומר? אני לא, אם אתה נותן לי עשרה... מה זה אומר אני יהודייה? שאני אגדיר את עצמי ביהודייה, לא יהיה בעשר הראשונים. אוקיי, אז בסדר, אז גם אני אגדיר את עצמי כיהודי איפשהו בסוף. זה לא משנה לי מה אתה. אוקיי. לא על זה אתה... אוקיי. נגדל. אוקיי. אז את מבינה מה הבעיה בזה שמישהו צם ביום כיפור או שאת לא מבינה? לא, לא מבינה. אז אני מסביר לך. לא מבינה למי זה מפריע. אני צמה ביום כיפור, אני נוסעת בשבת. אני מסביר לך. מה שבעיה באנשים שצמים ביום כיפור, זה לא זה שהם צמים. אתה רוצה את יכול לצום כל השנה, מקסימום במצבה לכתוב תאריך יותר מוקדם, אוקיי? הבעיה היא אחרת. הבעיה היא סיבה שגורמת לך לצום. אתה צם, וזה בעיה. מנהגים. בן אדם שהולך אחרי המנהגים והמסורת זה בעיה. למה זה בעיה? כי זה בעצם, הוא הופך להיות, הוא לא מבטא את האינדיבידואלי שהוא. במקום שהוא יבדוק מה טוב לי, הוא בודק מה טוב להם. 24 שעות, מה אתה מבטא את האינדיבידואליות שלך? כן. אז חלק מהאינדיבידואליות שלי, זה לצום ביום כיפור. אבל זה לא קשור למסורת, זה כי בא לך פתאום לצום. לא, לא פתאום, כי אם פתאום אז אני אצום מחר. נכון. לא בא לי. האינדיבידואל שלך מעצמך פתאום החלטת שבא לך לצום. אני מרגישה צורך לצום ביום כיפור. למה? כי ככה חונכתי ועל זה גודלתי. אבל זה בעיה, אבל זה בעיה, אבל זה בעיה, זה הפרעה. למה הפרעה? אני מסביר לך, אני מסביר לך. בנאדם שאומר, אני לא אוכל כי ככה חונכתי, זה הפרעה נפשית. כי לאכול זה פעולה הישרדותית. בטבע, הדבר האחרון שהיית חושבת לעשות, זה לא לאכול. על הכל היית חושבת, היית חושבת לנוח בשבת, היית חושבת למה אתה עושה. כמה פעמים? אבל לא לאכול? מי חושב על לא לאכול? זה כאב בטן וזה, אתה אומר רגע, אני... כי הבטן שלך כואבת. יש לי לגוף שלך, ואז אני לא יוכל. אבל זה ברור, אבל גם חיית. לא, אבל אתה אסביר לך. איך אני יודע מה זה הפרעה נפשית ומה זה לא? אני הולך בודק את זה לבעלי חיים. פסיכולוג? לא, יותר חכם. אז איך אתה יכול לקבוע? אני מסביר לך איך, אני מסביר לך עכשיו, איך.
אני הולך מסתכל על החיות, אנחנו חיה, למרות שאנחנו חיה שהולכת על שתיים, את אומרת שלא, אני לא חושב. לחיה זכות בחירה, לך זכות בחירה. יש לך זכות בחירה? אבל אל תעברי נושא. לי יש. יש לך, גם לחיה יש זכות בחירה, יכולה להחליט אם לטרוף אותך או לא. ולך יש? נו, תכף לבדוק אם יש לך או אין לך זכות בחירה. בסדר? בסדר, אחר כך. אבל אני אומר כזה דבר, החתול, אני אומר, תלך לטבע, תהיה חלק מהמציאות, תהיה אחד, מה שנקרא, אחדות. תהיה טבעי. תחיה כמו בעל חיים. ודרך אגב, בעלי חיים חיים הרבה יותר טוב מאיתנו, בלי סיפורים, בלי מלבולי מוח, בלי מסורת, בלי כל איזה ברדק. חיים אותנטי, לפי אינסטינקטים, רעב, הולך לצוד, סיים לצוד, נח, זהו, סגור העניין. ככה חי, מן, סוגר על הסקרים קדימה. בלי סיפורים, בלי בלגן. עכשיו, אם אתה, עכשיו, המחשבה שאומרת לא לאכול, זאת המחשבה האחרונה שיחשוב עליה יצור חי. רק בן אדם שהמוח שלו כל כך מעוות, הוא המציא את אלוהים, ומתוך האלוהים, ואחרי שהוא המציא את אלוהים, הוא כבר החליט שאלוהים מחליט שאסור לו לעשות דברים מסוימים, ואחרי שהוא החליט שאלוהים לא רוצה שהוא יעשה דברים מסוימים, הוא החליט שאם הוא יעשה אותם הוא יקבל עונש, והוא החליט שאם יום אחד בשנה הוא לא יאכל, אז אלוהים יכפר לו עליהם, ואז הוא לא אוכל. איזה מוח מעוות המציא את הסיבוך הזה. תראה, איך לך תאכל, סגור עניין, מה אתה מסתבך? תקדם קדימה. שלא בקופת חולים לעשות בדיקות. לא. הרופא אומר לך, אתה מחר עושה בדיקות דם, מי שעכשיו בערב אסור לאכול. נו. תהיה אינדיבידואלי, תוכל. אני אענה לך. אני אענה לך. אתה לא תוכל. אז אני אענה לך. אתה לא תוכל. אתה תוכל? כן. אז אני יכול להוכיח לך. איך הרופא אני אענה לך? אני אענה לך. אז אני אסביר. לא, אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. לא, לא. זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. אה, הוא סתם אומר את זה. מאיפה הוא מכיר אותך? זה באמת, לא יודע. זה רציני פה, זה רציני. כן. כשהרופא אומר לא לאכול, כשהרופא אומר לא לאכול, אתה שואל אותו למה לא לאכול, אז הוא מוכיח לך שאם לא תאכל, נגיד דוגמה, אם תאכל, נפגע לך בבריאות. הוא אל תאכל, לא אוכל לא בריא. אתה מבין? אז הוא מסביר לך את ההיגיון. אז אתה הולך לפי היגיון, כי יש היגיון. אתה אומר, אני כדי לשרוד, אני צריך לא לאכול. זה ההיגיון של הרופא. לא, לפי זה שהוא משכנע אותי. אתה אומר, אתה מה ההיגיון? לא, אז הוא משכנע אותי. תתפלא, תתפלא. משכנע אותך. נכון. הבנתי. נכון. אוקיי. אני מסכים, אם היום משכנעים אותי. הרופא שכנע אותו. אבל לא, אבל יש בזה עוד סיבה, עוד סיבה. כי הוא שכנע אותי שלמטרת הישרדות, כדי שאני אוכל לשרוד פה עוד שנים, אני צריך לא לאכול. אבל זה היגיון, כי זה למטרה הישרדותית. אבל לא לאכול ביום כיפור, זה לא מטרה הישרדותית. עזוב את יום כיפור, אתה שלחת את כולנו למדבר, להילחם על... מי שלחת אותך למדבר? מה שדיברתי, אתה הצלת... למדבר הגעת. אתה יצא קטנה, אחי, עזבו חוקים, עזבו... לא נכון, לא נכון. גם אני הולך לפי חוקים. השאלה איזה חוקים? חוקים? שאתה קבעת. לא נכון, לפי חוקים אפילו חברתיים. למה? אה? זה נוח לך. אני מסביר לך, כי יש חוקים, אז אני מסביר לך. נכון, אבל יש חוקים חברתיים שהם יותר חזקים ממך, שאם לא תחיה לפי חוקים החברתיים, זה חוקים החברתיים החליטו לחיות. אז אתה מבין את עצמך על הסיפור? לא, לא, אני מסכים, אבל זה לא, רגע, לא. נכון, רגע, רגע. מה שלא. אבל זה רק, אבל זה רק, אבל זה רק, אבל זה רק, רגע, אני מחזיר אותך להיות בן אדם. להיות קוב. לא, אתה היום קוב. אתה מסרד אותי. היום אתה חי כמו קוב. אתה בן אדם. לא. הפוך. הפוך. יש לנו קוב עכשיו. הפוך, אבל זה בדיוק כפוך. לא, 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 לא. תעשה רק כמה קופות שיש לך, תעשה ארמון. אבל זה בדיוק... אתה חי כמו מנה, אבל זה בדיוק... קודם כל, דרך אגב, אם אתה יכול לעשות את זה, תעשה את זה. אבל כל הדרך, יש דרך לאנשים להתנהג כמו בן אדם. היום אתה חי כמו קוף, תקשיב רגע, תקשיב, אני מסביר לך הפוך. הפוך. תקשיב, יאי. הפוך, הפוך. זה בדיוק הפוך. אני חושב שכשאתה נולדת, אתה נולדת כמו בן אדם, והחיים האלה דרדרו אותך למצב שהתחלת לחיות כמו קוף. מה זאת אומרת? כשאתה נולדת, אתה נולדת בן אדם. נולדת בן אדם, בן אדם רגיל, יש לך צרכים הישרדותיים וזה וזה, יש לך את החברה שאתה חי, גם אצל האריות, יש את החוקים החברתיים, גם בג'ונגל, יש את החוקים של הג'ונגל.
ואם אתה בג'ונגל, אתה צריך לחיות לפי חוקים של הג'ונגל, ואם אתה במדינת ישראל, תחיה לפי חוקי המדינה. אבל עכשיו אתה כבר השתגעת והפכת להיות קוף. מה זאת אומרת הפכת להיות קוף? זאת אומרת, מה ההבדל בין קוף לבן אדם? לבן אדם יש בחירה, לקוף אין בחירה, נכון? לחיות אין בחירה, לבן אדם יש בחירה. למה? אני אמרתי את זה קודם, אמרת לי לא. נכון, אני אמרתי את זה בכוונה, כי זכרתי שאמרת את זה קודם, רציתי בכוונה להגיד את זה. אני מה, אני לא שם לב, אני שמתי לב. אסביר לך משהו. קוף, מה ההבדל בין קוף לבן אדם? בן אדם אומרים לו תעשה, הוא בודק לעשות, לא לעשות, הוא יכול לבחור. אבל קוף, אם הוא רואה שעושים, גם הוא עושה. אם כל הקופים התחילו לרוץ, הוא רץ. עכשיו, מה אתה עושה? אתה אומר, אני אומר לך, למה אתה צם? אתה אומר לי, כי אני כמו קוף, אבא שלי צם, ואני גם צם. רגע, ולמה הוא צם? הוא כמו קוף, הוא אבא שלו צם, גם הוא צם. ולמה אבא שלו צם? כמו קוף, כי אבא שלו צם. תחקור בתורת, אתה יודע, למה? אבל זה כמו קופים, כי אתה לא בודק אם זה טוב או לא, אתה לא בודק אם זה טוב או לא, אני בן אדם, אני בוחר, אני בוחר, אני אומר עכשיו, אני אומר הם כולם קופים, אבא שלי קוף, אבא שלו קוף, אבא שלו קוף, אבא שלו קוף, עד הקוף הראשון, מבחינתי שהוא היה או נוכל או מה שאתה רוצה, הוא החליט צריך לצום, כי הרי הראשון היה או שהוא היה משוגע או שהוא היה שקרן, משהו בשניהם, אבל אני לא קוף, אני בן אדם, אני אחליט אם אני רוצה לצום יום כיפור או לא. מה אכפת לי מה אבא שלי עשה? מה זה נימור עשה? אבא שלי יפה מידי, ניחי במערה, אני צריך לאכול במערה? ברמזור אדום, בנושא עוצר. לא, עוצר. למה? אני מסביר לך, כי זה חוקים... אבל זה בן אדם! אני אעביר לך, אם אתה ממהר עכשיו, ממהר, אתה בדרך לחדר לידה, אתה נוסע באדום או לא נוסע באדום? אם הם יורים עליך, אתה נוסע באדום או לא? תורי באיזה סיטואציה? אתה לא באיזה סיטואציה, עלות מול תועלת. לא, אבל אתה אומר עכשיו, אתה עכשיו לא גם מקרה קיצוני. אנחנו מדברים על מקרים של יום יום, לא מקרה קיצוני. ביום יום תפעל. ולא יורים בך יום יום, ואשתך לא יולדת יום יום, ואף אחד לא עושה שום דבר יום יום. אתה קם בבוקר, אני מניח תפילין, אתה לא, אני יוצא לעבודה, לא יודע אם אתה עובד. אני שואל לך שאלה פשוטה בתור בן אדם, יש לך רמזור אדום? לא, לא רציתי להצליגית מילה ויפה, אבל יש פה נשים, לא בראש שלך לעצור ברמזור עצור, באדום, סך. נכון, אז מה זה סך? אז למה לא לנסוע? למה? אני אסביר לך. איך? האריה, יש לו חוקים? יש לו חוקים, גם הוא חי לפי חוקים, הוא לא התקרב. יכול להיות שלא, אני לא יודע. אז אני אומר לך, אתה תראה. למה, אתה היית אריה פעם? תתפלא, מה אתה אומר? אתה יודע. אני אסביר, גם לאריות, גם לכל החיות יש חוקים. לדוגמה, הוא יודע לשם לא מתקרבים. למה לא מתקרב לשם? זה חוק, לא מתקרבים לשם. טריטוריה. לדוגמה, טריטוריה, אתה מזה חוקי המשחק, אתה חי במדינה מסודרת, זה חוקי המשחק, אתה זה יעצרו אותך, ויש את החוקים. אתה לא רוצה להסתכל, לא רוצה להסתבך. אבל לצום יום כיפור, כי אבא שלך צם, כי אבא שלו צם, כי אבא של הסבא של הסבא של הסבא של הסבא צם, זה קוף אומר כזה דבר. זה כמו, למה אתה עושה? כי אני קוף. כי אני עושה חיקוי, מה זה קוף? עושה חיקוי של מישהו אחר. איך גורמים לקוף לעשות משהו? אתה עושה משהו, הוא חוזר אחריך, נכון? קוף אחרי בן אדם. ההגדרות שלך, אתה נתפס לצום. ההגדרות שלך, קשור. תתחיל בזה, עזוב, צמיום. לא, כל דבר שאתה לא מבין את ההיגיון שלו, תקשיבי, לא לנסוע ברמזור אדום, אתה מבין את ההיגיון. אני מבין את ההיגיון. אתה מבין למה חוקקו את החוק, ואתה מבין שזה נועד לשמור עליך, ושאם אתה תיסע באור אדום, אחר כך אתה בטור תיסע באור אדום, ייכנס בך רכב. יש היגיון בחוק. אבל אם... חמש דקות הראשונות שהתחלתי לדבר, הבנתי שאין אמצע. יש או שחור או לבן. אוקיי? או לא. אין אולי, אין לבחור, הכל זה גם וגם. ממני שמעת את זה? כן. ממני? היום? כן, שם, פה. אני תמיד עם גם וגם לא אמרתי. תמיד עם גם וגם לא אמרתי. אני ראיתי את זה שלך, נסי, שיעורי בית. שיעורי בית? שיעורי בית. אוקיי. גם לקחתי ספרים, אני אקרא אותם. עשו שם הבית כולם, עשו שם הבית, זה לא ככה. אוקיי. לא דיברת על רגש, לא דיברת על היגיון, לא דיברת על... אבל זה הנושא שאלינו, את רוצה? נתפסת על הצום המורבן הזה כבר של יום כיפור. טוב, תקשיבו, הנושא הזה סגרנו אותו. זה בחירה, אני... זה בחירה של אנשים. טוב, בוא נעשה ככה. מותר לבחור? לא. אני אסביר לך כי אתה מאמין בדברים שלא ראית. איך אתה יודע במה אני מאמין? אתה אמר שאתה אומר באלוהים, אתה אמר. אתה מאמין בדברים שלא... אתה אומר לקוף? ולא שפוי?
אני אסביר לך, כן, אני אסביר לך למה. קוף זה מישהו שעושה חיקויים של מישהו אחר, מישהו מבין למה. כל הקופים עושים חיקויים. תתפלא, לפי מה הקוף יודע מה לעשות? הוא בודק מה אחרים עושים, גם הוא עושה. אוקיי. איך הוא לומד, הוא רואה, הוא קופץ, גם הוא קופץ. תבין? עכשיו, אני אומר דבר פשוט. החיים שלך יכולים להיות הרבה יותר טובים אם תפסיק להאמין באלוהים. זה לא שאתה חושב. אני מסביר לך גם למה, אבל אני מסביר לך למה. אתה תבין שיש אלוהים, ובמקרה הוא יושב איפה שאתה. אוקיי. מה זה אומר? מה זה אומר? אתה אומר. לא, אבל מה זה אומר? זה אומר, זה אומר שאתה אחראי לגורלך. אוקיי. ואף אחד לא אחראי, ואף אחד לא יגרום אם יהיה לך טוב או רע, ואם מישהו יגרום, זה בכל מקרה לא קשור לאלוהים. אתה צריך לעשות את ה-100% שלך תמיד. אם אתה אומר יש אלוהים, אתה מתאמץ פחות. כי האלוהים זה כאילו הסרת אחריות. אלוהים אחראי לגורלי. כי אם הוא לא אחראי לגורלך, מה הקשר שלך אליו בכלל? אם אתה קם בבוקר או לא, אתה צריך להגיד מודה אני לרופא, מודה אני לחדר כושר, מודה אני לזה שאתה שומר על התזונה. לא להגיד מודה אני לזה מישהו שלא פגשת אותו, שתמצא לזה שהוא קיים. בשביל מה לך? מה אתה מסבך את עצמך? למה לך לסבך את החיים? אני לא מסבך את עצמי. למה אתה חושב שאני מספר את עצמי? כי זה לסבר דברים פשוטים. לפי לידך. אני מסביר לך גם למה. אני מקשיב. אתה קם בבוקר, קום, אתה רעב, לך לאכול, לזה, תעבוד, זה סגור עניין. מה אתה צריך להגיד תודה לאלוהים? איפה מין? תודה לפילים. פילים, תודה רבה. מה אתה אומר? אני יכול להגיד לך, מה אכפת לך? יש, אתה בצרת לביתה. אני אגיד לך. מה אכפת לך? אני אסביר. אני בן אדם טוב. ואני לא? חכה, אני אמר לי שאתה לא טוב. לא. שאני בן אדם טוב. ואפילו חכם. ואני כבן אדם טוב וחכם, חושב שגם אתה בן אדם טוב וחכם. ואני רואה שאתה כבן אדם טוב וחכם, עושה דבר שדופק אותו. את מה? אתה מאמין באלוהים, וזה משגע לך את המוח. כי במקום שתחיה ספונטני... אתה חי איתי? מה? אתה חי איתי? אני יודע בלי שאני יכול איתך, אני יודע. איך אתה... אתה סיפרת לי קודם, אמרת לי... אמרת לי... זה ביום כיפור? שאתה מניח תפילין בבוקר? נו! בזמן הזה, אתה יכול לעשות עוד כסף. אז אני יכול להגיד לך שאתה עכשיו יושב מול מצלמה. נו. ומדבר עם מיקרופון, הופך אותך לחולה נפש. אז אתה תשכנע אותי. אתה עושה סוג של הצגה מסוים. מה אתה בזה? תוציא את המצלמה, תהיה בן אדם נורמלי. תוריד את המיקרופון, שומעים אותך גם בלי מיקרופון. אז מה מפריע לך שאני לא מודה אני? מה מפריע לך? אני מסביר לך, אני מסביר לך, אני מסביר לך, אני מסביר לך. אבל אני גם מסביר לך למה אני חושב שאתה קצת לא בסדר, שאני חושב מה מסביר. אני מבין, אני מבין. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. זאת אומרת שהדרך... רגע, אני אשאל אותך שאלה. האם אתה חושב שזה שיש פה מצלמה ומיקרופון זו גורם לי לחיות פחות טוב? לא. יפה, אז אני חושב... יכול להיות שכן. לא, מה אתה חושב? זה לא בגלל המיקרופון. דרך המכשירים האלקטרונים, אתה עושה לדעת שקח חשמלי, לך תדע מה עובר שם. לא, לא, הכל בסדר, מה? מגיע מה, הכל בסדר. לך תדע. אל תדע, הכל בסדר. עכשיו תקשיב, אני חושב שכשאתה קם בבוקר ואתה מניח תפילין, זה מסבך לך את החיים, זה הופך לך את החיים פחות טובים. לפי דעתך. נכון. אוקיי. אבל אני מנסה להסביר לך את הדעה שלי. אוקיי, ואם אני לא רוצה, לא מוכן לקבל את הדעה שלך. אני חושב שהדעה שלך היא... תראה, יש חתול ברחוב. אתה אומר לו, בוא ניתן לך אוכל בבית. אני אומר לך, לא רוצה, אני רוצה שיהיה חתול. שיהיה חתול, רוצה לאכול בפח, שיהיה בפח. מה, אני אתווכח איתו? נכון. נכון? האם בן אדם הומלס, אתה בא לעזור לו, הוא לוקח את הכסף שלך, זורק לך אותו בפנים. אתה אומר, טוב, לא רוצה לך, לא רוצה. החתול לא יגיד לי שאני חולה נפש, או שאני מטומטם, או שאני זה. אז לא, אל תלחץ, אתה נלחץ, אל תלחץ. לא, לא, נלחץ, אני לא. העניין הוא שאתה בא להראות לנו סוג של דרך. לא אתה, אל תיקח את זה אישי. זה כל מי שעושה כמוך, זה לא רק אתה. אתה יושב פה ולהראות לנו סוג של דרך מסוים. מה זה אומר מאמין? למה אני צריך להאמין בעצמי? באיזה סיבה? מה יש לי להאמין בכלל? מה, תסביר לי, אתה שקר אותי. תקשיבו. תסביר לי רגע, כשאתה קם בבוקר, מה אתה עושה? מה, חוץ מעבודה וחוץ מלאכול טוב, אוקיי? תביא אותו, מה אתה עושה? תביא אותו לשלמות שאתה שם. אני אסביר לך, אני חי את החיים הכי פשוטים. מה זה אומר הכי פשוטים? יש לך דרך אגב ספר בתנ״ך מומלץ, קוראים לו ספר קהלת. קרא אותו, קרא אותו ספר קהלת. בסוף יש איזה פסוק נכנס בטעות, צנזר אותו. אוקיי? יש בסוף, אתה תגיע לפסוק, תראה שהוא חשוד, צנזר אותו. אבל כל הספר קהלת זה ספר קלאסי, אידיאלי, תקרא אותו, ספר פשוט. לך אכול בשמחה לחמך, תחיה חיים פשוטים, אתה קם בבוקר, אתה בודק מה אני רוצה, כמו רגיל.
יש לי מטרות מסוימות, אני גם משיג אותן. זה הכל, אל תפגע באחרים, אל אל... זה, תראו, חיים רגילים, בלי להסתבך שיש איזה כוחות, עולם הבא, גן עדן, גיהנום, סיפורים, הנחת תפילין, אני איך אותם ככה, אני... אף אחד לא אמר את זה, אף אחד לא אמר את זה. אני שישבתי פה, לא אמרתי לו שיש גן עדן, לא שיש גיהנום. אבל כתוב בתורה שיש. זה זה, אנחנו באים ואומרים לך, אנחנו מטרות, אנחנו לא עם מקבל, אני לא מאמין בבית. אבל יש לי ספר שאני כתבתי אותו, קוראים לו להיות אלוהים. מה זה אומר להיות אלוהים? ראיתי אותו, כן. שאתה תהיה אלוהים. תגיד, אני אחראי מה אני מרגיש. אני אחראי אם אני ארגיש טוב או לא. לא משורה אף אחד אחר. תראה, אני לא מאמין ב... אני קורא... סתם דוגמה. בשר חלב. אתה לא מפריד, זה לא דופק חשבון. החתול מפריד. אז בוא נה, אתה רוצה להיות חתול? למה? אתה כבר חתול. אתה רק השתגעת. עזוב, אני לא השתגעתי. זה לא השתגעתי כי אני אדם. מקשיב לחיות, שאלו אותך שאלה. אני אשאל אותך שאלות אישיות, משפחה, אני לא שמעתי, שמעתי שדיברת, נתתי את הסיגריה ובאתי כי רציתי לשמוע. רגע, תעצור שנייה, תעצור, היה בחור, קראו לו שלמה. אוקיי. היה מלך אפילו אומרים. הוא כתב ספר, קראו לו ספר הקהלת, אתה יודע מה הוא כתב? הוא כתב, מותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל. שלמה המלך אמר, אין שום הבדל בין בן אדם לבהמה, שום הבדל, והוא אמר, מי יודע אם רוח האדם עולה למעלה ורוח הבהמה יורדת למעלה הארץ? אמר, מקרה אחד להם, כמות זה, כן, מות זה, אין הבדל. שלמה המלך אמר, תקשיב, אתה בהמה, תחיה לפי חוקי הטבע, למה אתה מסבך את עצמך? למה אתה מסבך את החיים? תביא ספר, תביא תנ"ך. שלמה המלך אמר, אין הבדל. כהמלצה. אני לא אשלח לפי דרך שלי. בזמנו בחור בשם שלמה המלך. אחד הדברים האחרונים שמעניינים אותי בחיים, אני עונה לך. אחד הדברים האחרונים שמעניינים אותי באופן אישי, אם היה שלמה המלך, זה לא אכפת לי. זה לא מעניין אותי, מה אכפת לי אם היה או לא היה. אני קם בבוקר, בודד מה יכול לעשות. אתה משאיר אותי לבהמה, כי בחור בשם שלמה המלך אמר, אתה זוטט את עצמך, אחי. אתה בא ואומר... לא, אני חושב שזה ככה גם אם הוא לא אמר. בחור ב... עכשיו הוא גם ככה אם הוא לא אמר. למה לא? בסדר, גמור. כשאני אומר משהו... הוא היה מי שיש כזור, אתה צריך להגיד לו איך שבא לך. בדיוק, אתה לא ענייני אותי. אני אסביר לך למה. כי אתה מאמין בתנ"ך. אני לא מאמין בתנ"ך. אתה חושב שהוא נחשב לא... אני לא מאמין בתנ"ך. אם אתה רואה תנ"ך ואתה רואה עיתון, אתה מתייחס לאותו דבר? כן, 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 כן. אני מאמין בקדוש ברוך הוא, הסברתי לך. כמו שהוא קם בבוקר, עורפתי גם עם בבוקר, ומאמין בדרך של אייל. מה זה אומר? עבורך? אני לא מאמין. לא מאמין בשום דרך. אתה בדרך שלך. אני יודע, אני לא צריך להאמין בשום דרך. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? מה זה אומר? זה נותן לך בונוסים, עושה לך את החיים יותר טוב? יכול להיות שאני מבחינתך. זה לא משנה אותי בתור בן אדם, זה לא משנה אותי מה אני חושב עליך. אז מה זה נותן? נותן לי סוג, אפילו גם לא סוג של תלות, זה נותן לי סוג של דפוס חיים מסוים. זה לא משנה לי את החיים האלה שהצלחתי. למה לעשות את זה? אני שואל אותך. לא, מה זה לעשות? זה שאני בא ואומר לך שאני מאמין באלוהים. רגע, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא? לדעתך. לא, הוא לא מאמין. יפה, אתה כן מאמין? כן. מה זה אומר שאתה אומר? אני אומר, אני מאמין. מה זה אומר לי שהוא לא מאמין? לא, מה זה אומר לך שאתה מאמין? מה זה? יש לי שאלה. לפני 10 שנים, אמנת בו קדוש ברוך הוא? תמיד האמנתי. שנולדת בגיל שנתיים, כבר האמנת בו? חינכו אותי להאמין בו. אז לא תמיד האמנת, חינכו אותך. לא, כשאתה אומר לך בדיוק המחשבה להאמין במשהו. יפה, בגיל 4, אחי, האמנת בו כבר. באיזה גיל התחלת להאמין בו, באיזה גיל? מי שהתחלנו להתפלל בספר יסודים. בגיל 6. עכשיו, בגיל 5, אתה חושב שהחיים שלך פחות טובים מהיום? לא. יפה. אולי הם ידפקו לך כי התחלת להאמין באלוהים. חשבת על זה? זה מה שאתה חושב. אני שואל אותך שאלה. אמרתי אולי. אתה תשים לב למילים. אמרתי אולי. אני לא אמרתי הם נדפקו כי התחלת להאמין. יש גם אנשים שלא מאמינים אחרי שלהם דפוקים. לא קשור. אולי הם נדפקו? לא. אתה אמרת שעד גיל 5 היה לך חיים יותר טובים. נכון? אתה עכשיו אמרת, שם גיל 5, אתה חייתם טוב. אני לא אמרתי את זה. יש לנו וידאו. עכשיו הכנת להם יש וידאו, יש מישהו שאומר לא אמרתי. אני לא אמרתי, בוא נחזור ללמוד. זה מי שאמרתי. אחר כך נשים בוידאו, נשמע לך. אתה אמרת שאיכות החיים שלך עד גיל 5 הייתה יותר טובה.
נכון? אני לא אמרתי את זה. אז מה? אני לא אמרתי את זה. אבל זה מישהו אמרתי. אני יכול להסביר את עצמי. עד גיל חמש היית קיים, היית חי, היית חי. בגיל שש נכנסת כיתה א', אמרו לך תגיד בוקר טוב, תכירי אלוהים, תתחיל להשתלב. עוד אני לבנה, עוד אני לבנה. הכרתי את אלוהים בתפילה של הדוי להתפלל, הכרתי שיש ברור כזה בשם אלוהים, ובחרתי לעצמי להאמין בו. יפה, איזה סיבה, אהבתי אותו, אוהב אותו. אהבת אותו? זאת אומרת שאם בגיל חמש אומרים לך, תקשיב, יש איזה פילים דמיוניים בחדר והם אחראים להמון דברים, היית אומר, וואלה, מתאים לי הרעיון. יכול להיות, הכל יכול להיות. אז זה נקרא הפרעה נפשית. אז זה לא כבר, זה משהו שחשבותים רגע. מה שאני אומר, שאתה בוחר לקחת משהו, אבל למה שאתה אמין? אבל מה זה שונה מכל מיני פסיכוטי שהוא אומר, אני מאמין שיש מפלצות, אני מאמין שיש מפלצות. אתה יכול לחולה נפש, אז אני חולה נפש. לא, אני אין לי בעיה עם זה, אני לא חושב שאתה. אני רק פשוט רוצה להגיד לך דבר אחד, אתה לא יכול לקבוע על בן אדם שיש לו בעיה נפשית, או שהוא קוף, או שהוא נמר, או שהוא דולפין, או שהוא קריש, או שהוא משהו. שואל. בגלל, לא חשוב, סוג של חיה מסוים, כמו שהבחור שלמה קבע שזה ככה וככה. אתה לא יכול לבוא ולקבוע על מישהו מה שאתה קובע סתם ככה. אבל זה לא סתם ככה, יש סיבות. זה דרך כלל, מה הסיבות? אז תשב עוד דקה, תשב עוד דקה. תכף הפסקה. אה, יש הפסקה? יש הפסקה, כן. וואלה, יש הפסקה? הוא תרפש תשובות כמו עומד עם העניין. אני מסביר לך משהו, אני מסביר לך, תקשיב. בכיתה א' שאתה נכנסת, לימדו אותך שני דברים. עד היום הזה, לימדים אותך בעולם הזה שני דברים. חלק זה אמת וחלק זה שקר. כאילו הדברים שלימדו אותך בכיתה א', 1 ועוד 1 שעוד 2 זה אמת. לימדו אותך אש, שורף, אמת. אבל יש בה, אבל המורה שלך והמורים שלך לא היו חכמים כל כך גדולים. הם הכניסו לך לראש רעיונות של רעיונות פרימיטיביים מתקופת האבן. עכשיו זה רעיונות שהם לא עומדים בסטנדרטים של החברה שלנו מבחינת התפתחות, מבחינת אינטליגנציה. אז אתה חייל לפי החברה. לא לפי החברה, אמרתי לך לפי הסטנדרטים, אם אתה תבדוק אותם, אתה תראה שיותר טוב לך להקשיב לעצמך. מה זאת אומרת להקשיב לעצמך? הכוונה היא תחיה כמו שחיית עד גיל חמש, אבל תוסיף על זה את האינפורמציה שהתווספה לך. זאת אומרת, עד גיל חמש עד לך איזה חוקים, ולמדו אותך עוד חוקים, ועוד חוקים, ועוד חוקים, ועוד חוקים. אבל להתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא, למה לך? תן אלטרנטיבה. מה יכול? לא להאמין. תן, מה יכול? בכלום. לא, בעצמך תאמין. אתה מבין בעצמך? אני לא צריך את זה. אני לא, תכף נדבר על זה. מה אכפת לך אבל שאני מאמין בקדוש ברוך הוא? אני מסביר לך, כי זה הופך אותך לבן אדם תלותי. למה? כי אתה, מה זה אומר, אז אני אשאל עוד פעם, מה זה אומר עבורך, התחלת להאמין באלוהים בכיתה א', מה זה אומר עבורך שאתה מאמין, מה זה אומר לך? אז אמרתי דרך חיים, שנכנסתי, לא נורא. מה דרך חיים, כי אתה לא יודע מה לעשות בבוקר, בשביל זה אתה מאמין באלוהים? לא, דרך חיים, חלק שהיכול. אבל למה, מה זה נותן לך? מה זה נותן לך? אני מסביר לך, אז אני מסביר לך, זה לא נותן לי משהו מסביר. תן לשמוע דבר בשם עצמו. תן לי. זה לא שזה נותן לי משהו מסוים, זה לא שאני קם בבוקר ואומר אני מאמין בקדוש ברוך הוא, עכשיו אני יכול להתחיל את היום. או שאני מאמין בקדוש ברוך הוא, עכשיו אני יכול לקחת מזלג ולהתחיל לאכול, זה לא בדיוק ככה. אבל אתה מצלזל את עצמך, אתה אוכל בשר וחלב, נגיד בשר וחלב, אתה אוכל? אוכל, אם מוציאים אצלי אוכל, אני לא רוצה לצאת יום כיפור. כן. אז מה זה אומר ברוך שאתה מאמין באלוהים? לא, יום כיפור זה בשביל הדיאטה, בשביל החבר'ה, צה אומר יאללה בוא, כמו שעושים על האש, היום צמים. יכול להיות, אבל אני שואל, זאת אומרת, אז מה זה אומר לך שאתה מאמין באלוהים? נגיד שיש לך בעיה, זה עוזר לך שאתה מאמין באלוהים? אתה מתפלל אליו? מה הקשר שלך איתו? אתה מתפלל אליו? כמו שאני בא ומבקש עזרה מאבא שלי, אם אני צריך איזה שיהיה... זה מה שאני טוען, שזה דופק לך את החיים. ברגע שיש לך בעיה, במקום, תיקח לך להיות, תנסה לפתור את זה לבד. אם אני מבקש עזרה מאבא שלי, זה עושה אותי לרוע לנפש? לא, אני אסביר לך למה לא. כי אבא שלך, אתה לא מאמין בו, אתה רואה אותו, אומר לו, אתה יכול לעזור לי? איך נגיד ארון, תראו לו, אתה יכול לעזור לי, אם תארון, כן, כן, לא, לא, סגור עניין. אבל אלוהים, אלוהים, תעזור לי, תעזור לי. מה תעזור לי? תרים תארון, מה אלוהים תעזור לי? לך תעבוד. אני לא יכול לעזור את הארון, לא מבקשים אלוהים. אז מה לדוגמה אתה מבקש מה לעזור לך? מה לדוגמה?
בכל דבר כלשהו, אבל זה לא דבר שהוא מוחשי. בדבר שאתה לא יכול... זה לא דבר שאני יכול לבוא ולהרים אותו. תן דוגמה, תן דוגמה. נגיד שאתה הולך עכשיו נגיד לזה רעון עבודה, אתה אומר, אלוהים תעזור לי שיקבלו אותי, נכון? כן. זה גורם לכך שפחות סיכוי שיקבלו אותך. למה? למה? כי אם אתה אומר אין אלוהים, אם אתה אומר אין אלוהים, הכל תלוי בי, אם אתה אומר אין אלוהים, הכל תלוי בי, אי אפשר. אני מסביר לך למה לא. אם אתה אומר אין אלוהים, הכל תלוי בי, אז אתה דרוך, אתה אומר תלוי בי, אני צריך לתת את המאה אחוז שלי. למה אני אומר כשאני אעשה גם? אם אתה אומר תלוי בי, אז... אני אעשה גם לבדה, אח שלי, תהיה רגע, דבר איתו. דרך אגב, איך אני יודע שאני צודק? סטטיסטית, ככל שאתה מאמין יותר באלוהים, ככה אתה פחות עובד, פחות מת... אנשים דתיים. די, מה אתה מכליל? אל תעכשיו לאר. אני לא אומר, אנחנו דתי, אני דתי, מה? אבל אתה מאמין באלוהים כמו הדתיים? הם מוכנים, הם מוכנים יום יום לסתור. מה אכפת לי מהם אבל? מה אם... אל תסתבך, אל תסתבך. אני אומר פשוט, ברגע שאתה מאמין באלוהים, מה הקשר שלך איתו? תפילות בעיקר? כל דבר. מה עוד? כל דבר, קח את זה כמובן מעיניו, כל דבר. מה לדוגמה? אמרת לא כל דבר, אמרת אתה לא עושה מצוות, אתה לא... לא עושה מצוות, אבל אתה אומר מה הקשר שלי עם אלוהים. לא, מה קורה ביניכם? מה... קשר טוב, מה הקשר טוב? קשר טוב. אבל מה... שנים עם שישים שותים קצת, קשר... מתי נפגשתם לאחרונה? מה קרה ביניכם? לא נפגשים. לא נפגשים. לא נפגשים, אבל מנהלים שיחות. שיחות? כן. אוקיי, תראה, יכול להיות שהקשר שלך עם אלוהים, זה חוסך שיחות עם פסיכולוג, לדוגמה. למה? אתה פסיכולוג. לא, אבל זה חוסך, אבל זה חוסך את הכסף שאתה צריך לשלם. בואי לא שילמתי. זה מה ש... לא, בסדר, בסדר. אז אני אומר, בואי! אתה שום ביצירה. אני אומר, תשלם אותך. טוב, תקשיב, בוא נסכם את העניין, בוא נסכם אותו. בוא נגיד שזה לא יכול להיגרם. בוא נסכם אותו, ואני טוען שאם אתה בן אדם רציני, עכשיו תקשיב טוב טוב, עכשיו ברצינות. למרות שמה שאני אומר עכשיו זה גם לא רציני ב-100%. אם אתה באמת בן אדם רציני, אפשר לשבת על השולחן, נייר ואין ולבדוק, יש או אין, אחת ולתמיד ולסגור את הנושא הזה. ולא משנה מה יצא, מבחינתי שכולם יצאו משוגעים, לא משנה מה יצא. איך אבל לפי דעת ו... יושבים ובודקים, אתה אומר שיש, תוכיח שיש. ואם אתה לא יודע, תגיד לא יודע, אל תגיד שיש. אני לא יודע להוכיח לך שיש. אז למה? אני אומר לך את זה. אומר לך, זה לא שאתה לא מתבייש. למה שאני אתייחס אליך שונה מבן אדם אינדיאני שמאמין ברוחות של האינדיאנים? גם בן אדם אינדיאני, אם עכשיו אתה היית רואה בן אדם אינדיאני בא לפה, מתחיל לעשות ככה, רוחות, אתה אומר, מה אתה עושה? ואיך אני לימדו אותי שיש פה שנים, אני צריך לגרש אותם. מה היית אומר עליו? עכשיו, זאת אומרת שלפי דעתך, צריך לפתוח את הבן משוגעים, להגיד איש משוגעים. כולם משוגעים, מה? אני לא מצליח להבין, מה? כולם משוגעים? רק החתול. לא, אתה לא משוגע. לא, אני לא מדבר עליי, באופן כללי. לא, אינדיאני משוגע, וזה שמרים... לא, מה אתה חושב? אתה פגשת פעם בן אדם משוגע? בן אדם סכיזור, פגשת? הרבה. למה? תן דוגמה. למה? לבן אדם משוגע. מה קורה לך לחשוב שהוא משוגע? אני לא, אני עוד לא החלטתי, אבל יש בן משוגעים שנמצאים שמשוגעים. אתה אישית פעם אמרת על מישהו שהוא משוגע? חשבת פעם על מישהו שהוא משוגע? זה חלק מהיום שלך, כן? אתה אומר את זה, אבל לא בקטע של רציני. אתה אומר בקטע של לקבוע, בקטע של סלנג. אם עכשיו היית רואה מישהו ברחוב רץ, בורח, אתה אומר לו, למה אתה בורח? הוא אומר לך, רודפים אחריי. אתה אומר לו, מי רודף אחריך? הוא אומר, חיים, אתה לא רואה, הוא רודף אחריי. רודף. משוגע, הוא טמבל. טמבל. אוקיי, אני חוזר בי, אתה לא משוגע, אתה טמבל. מה זה משנה? זה לא משנה המשחק המילי. משנה הפואנטה. אתה רוצה גם אני טמבל, גם אני. לא, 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 אתה בחור טוב, אתה פסיכולוג, אתה ככה הכל, אתה בסדר גמור. אבל זה חשיבה פרימיטיבית, למה אני מאמין באלוהים? כי ככה חשבו אותי בכיתה א', איזה חשיבה זאת? אני באמת פרימיטיבי, זה אגב מחשבה שלי. אוקיי, אז מסביר. הוא בעלה פתוח, וזה אגב מחשבה שלו. יפה. בוא נחזור לבעלה שרצפו אחריו. נכון, עכשיו בוא נגיד לך משהו, העולם שלנו מפותח, יש לו חשמל בבית, נכון? פעם לא היה חשמל, לא היה זה. עכשיו, בזכות מה העולם מתפתח? עכשיו בוא נדבר על זה, בזכות מה העולם מתפתח? בזכות זה שאנשים הפסיקו להאמין באלוהים, בזכות זה העולם התפתח. עכשיו, מה אני אחרי מוכיח לך את זה? תבדוק בהיסטוריה, בספרי ההיסטוריה, באיזה תקופה אנשים הפסיקו להאמין באלוהים, התחילו לפקפק, באיזה תקופה התחיל המדע להתפתח, תראה בדיוק באותה תקופה. איך שאנשים התחילו לפקפק אם יש אלוהים אין אלוהים, בדיוק באותה תקופה התחילו להמציא המצאות. עכשיו, למה? מה זה קשור אחד לשני? אני מסביר לך. האמונה באלוהים היא מסורת.
אני מאמין למה שאמרו לי קודם קדוש, זה המסורת שלי, זה הדת שלי, אני שייך לזה. המדע זה בדיוק הפוך. הטכנולוגיה, הקדמה, אתה יכול להגיד שזה רע, אבל ברמה העובדתית, קדמה, טכנולוגיה, המצאות, איך פיתחו אותן, שבן אדם אומר, אני לא מאמין למה שאמרו לפניי, אני אמציא שיש. כולם אמרו שאין, אני אמציא דרך שיהיה חשמל. עכשיו שאתה נגיד הולך, נגיד לאוניברסיטה ללמוד פיזיקה, לדוגמה, אתה הולך לאוניברסיטה ללמוד, אתה יודע מה הכי מעניין אותך? להוכיח שכולם טועים ושאתה צודק. אתה, כל הרעיון של ההתפתחות המדעית, זה אני לא מאמין למה שהם אמרו, אני אבדוק מה שהם אמרו, ואם זה לא נכון, אני אוכיח שהם טועים, ואתה תקבל פרס נובל אם אתה תוכיח שהם טועים. זאת אומרת, כל ההתפתחות בעולם, החדשנות נובעת מתוך בוא נוכיח שהם טועים ושאני צודק ונמציא משהו חדש. אבל האמונה היא מבוססת על תקשיב, אני לא רוצה, אני מאמין, זה מה שאמרו לי, ככה עושים, ככה אני עושה. זה מביא אותך לקיבעון מחשבתי. זאת אומרת, ככה חילבו אותי בכיתה א', תאר לך שהמדעים היו אומרים, ככה חילבו אותי בכיתה א', אז איך הם היו ממציאים המצאות? כי הם כופרים במה שחקיר זה והם ממציאים דברים חדשים. החשיבה עצמה, צורת החשיבה, זה, יש חשיבה מקובעת. דוגמה, חינכו אותי בכיתה א' משהו מסוים, אבל עכשיו אתה בן אדם בוגר, תבדוק את זה. אם זה נכון, תמשיך ליישם את זה, כי אתה חושב שזה נכון, ואם זה לא נכון, אל תיישם את זה. וככה אתה תוכל לפתח את החיים שלך. תוכל להביא רעיונות חדשים, דברים חדשים, אבל אם אתה טיפוס, אומר, תקשר, אין לי כך, זה המסורת, ככה אני עושה, אז גם ביום יום אתה חי בקיבעון, אני כבר רגיל לאשר, אני לא יודע אם אתה מאשר, אתה דוגמה, לא אתה בן אדם. כאילו אני ככה, אני רגיל, אני רגיל לכרוס, אני רגיל לא לכרוס, אני רגיל להרוויח ככה, אני רגיל ככה. אתה צריך להיות מרדן, להגיד אני אלוהים, ואני עכשיו ייצור מחדש. אני אחליט כמה אני ארוויח, אני אחליט מה אני אעשה בבוקר. אבל החשיבה שאומרת, תראה ככה עושים, ככה מאמינים, אני חלק מקבוצה. הדבר הזה, מה? נכון, אבל זה מתבטא בקיצון באלוהים. כי להגיד אני מאמין באלוהים כי ככה חינכו אותי בכיתה א', זה בעיה. כאילו בן אדם, לא התפתחת, תתפתח, אתה כבר כיתה ב', כיתה ג', כבר סיימת את הבית ספר. אני יצאתי עכשיו. מה שאני יצאתי מהדלת? גם אני לא מבינה. איזה המצאות הוא המציא? הוא המציא פעם גפרור, אני עכשיו אמרו לו תביא גפרור, יכול לעשות גפרור. ראי, זה את המשהו? כן, דברים אחרים. כמו למשל. אתה אחר כך אתה מזמין, אבל... מה זה המצאות? זה לא המצאות. אתה אומר התפתחות. אני אחר כך לספר לך. התפתחות. ברמה הטכנית, מה הוא עשה עבור, מה הוא עשה טוב לעולם, במה הוא תרם לעולם. במה הוא תרם לעולם. מה עם פסקי הלכה, שגם הוא... לא אלפיים, 200,000. 200,000. יש לו יותר, אני ממש לא יותר, אני מכיר. אתה תתפגח את זה ככה. מה זה? אל תגיד, מתחיל איתי ככה. מה זה? אני קראתי את הספרים שלו יותר ממך. הרב עובדיה יוסף אין לו רק 2,000, יש לו יותר מ-2,000. מה זה 2,000? יש לו יותר. אבל זה לא נתן כלום, אז מה אם הוא מציע לך? למה זה לא נתן כלום? למי זה נתן? מה זה נתן? מה זה נתן? אבל מה זה נתן להם? מה זה נתן להם? אבל מה זה נתן להם? יש אנשים שאומרים להתפלע בעניין המדעי ובעניין הפיזיקה. טוב, בוא נסכם. חברים, בוא נסכם. אני בעד שאנשים ילכו לבתי כנסת להתפלל. ככה זה עושה שקט בבניין, אפשר להמשיך לישון. אוקיי, רק בבקשה שולחים לבית כנסת בלי הרבה רעש. בראש השנה לא נתקעו בשופרות, זה מעיר. מעיר את השכנים. עכשיו, מה שאני בא להגיד, אני בסך הכל רציתי לתת כיוונים למחשבה. זה לא, לא הלכנו פה בהוכחות וזה, הלכנו סתם בכיוונים. המטרה של השיחה הזאת הייתה, מבחינתי, לזעזע את המוסכמות החשיבתיות. עכשיו לדוגמה, הוא בהתחלה אמר לי שאין, אמרתי לו בוא נוכל לך שיש. המטרה הייתה לנסות קצת לנער, לבדוק מה, עכשיו מה זה נותן השיחה הזאת, זאת אומרת, למה אני בכלל מאמין? זה טוב לי, זה לא טוב לי, זה תורם לי, זה לא תורם לי. אני מאמין הרבה, זאת הייתה המטרה של השיחה. המטרה של השיחה הייתה להפעיל את הגלגלים של המוח, שכשאתה צם ביום כיפור, רגע, למה אני צם? בגלל זו, בגלל זה.
ולראות איך זה משפיע עליי. זאת הייתה המטרה של השיחה. אוקיי, אני... אני מבחינתי מכבד אותך, תקשיב רגע, תקשיב, אני רק חושב שלא יהיה לך ספק. אני חושב, מבחינתי לפחות, שאם עכשיו היית מביא לפה מדען, הוא משוגע לא יותר ולא פחות ממך. זאת אומרת, אני לא חושב שאנשים אתאיסטים הם יותר חכמים. הם יש להם את השיגעון של עצמם. הוא משוגע חושב שיש, והוא משוגע חושב בגלל שהוא לא ראה אין. אחד משוגע אומר יש על מה שהוא לא ראה, ואחד משוגע אומר אין כי הוא לא ראה. גם להגיד אין כי לא ראיתי זה גם כן שיגעון. מה אני לא ראיתי זה אומר שאין, מה אני לא לימדו אותך בכיתה א' זה אומר שאין, זה גם כן שיגעון. אני, אם היה פה אתאיסטים, אז הייתי נושאים הפוך. הוא אומר שאין, בוא נגיד לו אולי יש. המטרה של השיחה הזאת הייתה, כדי לקחת את המחשבות שיש בראש, של אמונה באלוהים, במסורת וזה, ולנהל קצת, לעשות ניעור, כדי שכל אחד יתבונן מעצמו ויראה איך הוא, מה יוצא לו מה זה. כן. ואני בגיתה א', חילכה אותי אמורה להאמין באלוהים, ומשם גדלתי והמשכתי להאמין כי אהבתי. אני רוצה לקבוע עכשיו מהדלת, והקשבתי לעניין. ובחרתי לאמץ לעצמי את הדרך שלך, את המחשבה שלך, ואני עכשיו הולך עם זה קדימה, ולוקח איתי את א' ואת ג' ואת ד' לנון. נוסע עם זה קדימה, ממשיך. הם עכשיו על איזה דרך בעצם ילכו? על הדרך שאתה נתת לי. הם ילכו על הדרך שאומרת להם, אל תאמין, תבדוק. מה שאתה אמרת לי, אני אצל לי פה עם השכלה מסוימת שאתה לימדת. נכון. שלא ידעתי אותה. זה לא... אתה לימדת אותי ובחרתי לך... תבדוק עד שלב מסוים, פה אסור לך לבדוק. את רוצה להתערב על זה? מה נעשו לבדוק? על מה אנחנו מתערבים? כן, על מה אנחנו מתערבים? הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, כתוב בספר. מה אתה מוכן איתך? לא נכון, זה שיקר איתך בדיוק. בעד עיניים. גם היום. שעזית גם היום. מה זה אומרים? ואני... רבה. טוב, רגע, נו, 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 נמשיך. יש בעל היום. אני מגדיר את עצמי כיצור חי. למה אתה עושה לשני בשביל? למה אתה נושא נשים ליד? מבחינתי? מבחינתי תחליף אותו, תקרא לי כיסא שחור. למה אתה נושא נשים ליד? אני לא נושא אותו, אני לא משתמש בשם הזה, זה אנשים שמוכנים משתמשים. אתה נושא בזה? לא, אני תקרא אותו. תגיד להם שקל. תגיד להם שקל, אז תגיד להם שקל. אדם אומר שאתה לא, אדם לא, אדם, אני אצא כך מה, כלא יהודי. כאדם שחושב חשיבה רציונלית. למה אתה כיסא? את השם אליעד כהן. בגלל מה? בגלל מה? החברה קובעת את השם? אני אסביר לך, אני אסביר לך. למה? כמו שלזה קוראים כיסא, ולזה קוראים רצפה, לי קוראים את זה, זה מוצרי דבר, כמו שקוראים לו. אתה לא יכול לבחור? אבל אתה משתייך, אתה קורא לך ליד כהן. אני משתייך לכיסא. אתה משתייך לכאן בסדר, לא? רגע, אבל גם אם אני אחליף את השם, למה בחרת שם אחר? כן. אבל אתה רגיוני, מה שראו... לא, אני לא צריך. אני מבחינתי, מבחינתי, אתה אל תקרא לי אפילו. מבחינתי, תעשה, מבחינתי אל תקרא לי. לא, אתה מתחפש עכשיו, אז יהיו לי חצות. לא, המילה אליעד כהן זה רק דרך לתקשר. זאת אומרת, אני אומר, אם אתה, אני הולך ברחוב, אתה עובר לידי ואתה רוצה לעשות צליל שאני אענה לך, תגיד אליעד כהן, זה כמו מילה כזאת, כמו קוקו, אתה מבין? אליעד כהן, צליל. זה צליל. שאתה אומר אותו, אני מסתובב. למה אתה לא אומר את זה? למה שמחת? למה אתה לא רוצה לנבוא לכם את השם? אתה יש לך המלצה על שם אחר? יש לך המלצה על שם? לא, אני אומר... למה שאתה חליף אותו? מה אכפת לי? האם אתה רוצה לשם ליד פה? מבחינתי תחליף אותו. אתה חלק מגרוב, או כמגרוב. מבחינתי... מהעם היהודי, מהעם ה... תקשיב, אם הייתי חי, תקשיב רגע. אם עכשיו היינו... האל, אני מאמין באלוהים. כאילו אלי, הוא על העשמות שלך, הוא על העשמות שלך, והוא... אין לו לדבר עכשיו. לא, אני... אם עכשיו היינו נגיד ביער, אם עכשיו היינו ביער, בקוקסה, והיית אומר לי, בוא נקרא, בוא נמציא לך שם אחר. תמציא לי שם אחר, אני לא אכפת לי. אין לי בעיה. לא, אבל אני רוצה שתיסע אותו גם. אז אני אסע אותו. אני יכול להמציא לך שם אחר, אבל אם אתה לא תיסע אותו... אז אני אסע אותו, אז אני גם אסע אותו. אה? לך טוב, אני לפעמים הולך למקומות, אומרים לי איך קוראים לך, יש לי שם אחר. ושקוראים לי בשם האחר, אני עונה. איזה שם? לא משנה, מה אתה אכפת? מה אכפת? מה אני לך? עכשיו אתה אכפת? לא, אין לך פזילה. קראת לנו קופים, קראת לנו חצולות, אתה תגיד לנו. לא, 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 לא
בשיחה הכל משנה, נשמה. אנחנו פה בשיחה הכל משנה. מה זה משנה? הכל משנה. אם אתה שואל אותי למה אני מרים לאלוהים, אז אני שואל למה אתה לא רוצה שאני אדע מה השם שלך. תן לי לדעת. לא, זה השם שלו. אני אדע לך. הוא אומר, זה השם שלו. אבל יש לו עוד שם במקום אחר. אבל אם הוא משאל את עצמו את השם, אני אדע לך. לפעמים, אם אתה נמצא באיזה גוש חדשים. נכון. יהודים? יהודים. בוא לא יהודי. סם. היה יהודי. הוא לא היה יהודי. אתה לא היית מקרון. הוא היה בן אדם שהוא חשב שהוא יהודי. הוא חשב? הוא נימון? נימון. נימון. איך אתה נימון? חשב שהוא יהודי. אתה נימון לפי הדת היהודית. אתה ניסה על פי דת משה בישראל. אתה. אתה גם. אני לא. לכן תתחתן. לא, מה איזה משה? מי זה משה ומי זה ישראל? לא מכיר, לא יוצא ולא יוצא. יש לך עשויות שלו. לא לפי דת משה בישראל. לא לפי דת משה, מה אתה אומר? אז אתה מתכחש לעצם היצור שלך. אני מתכחש לזה. אני מתכחש לזה. אני מתכחש להרבה דברים. אני מתכחש לזה שאבות אחותיך היו במאה, לא היה להם חשמל בבית, לא היה להם טלפון, אני מתכחש גם לזה. אני התפתחתי, המוח התפתחתי, יצאנו מהמערות, ועכשיו יש לנו חשמל, מים, כיסא. פעם לא היה, אני מתכחת שלך, אתה בוא תבוא, בוא תבוא, אתה אימא עליהם את המזל, לא רואה אם איתי כיום. אז בוא נאמר, למה אתה לא מתקשב שלך? אני לא משתמש בו, מבחינתי אתה לא מתקשב. מה אתה יושב את החולה שלך? אתה לא יודע איך להשתמש בו. כי אתה מייצג את עצמך, ויושב מהחולה ששומע שאתה אליה כהן, ויש לך ובסייט. זה לא נכון. אתה אוהב סייט שאתה מייצג אותך. זה לא נכון. כן. זה לא נכון. אני אסביר לך משהו. למה אני אסביר לך, אתה רוצה תשובה למה? כן. לזה איך קוראים? שולחן. לזה איך קוראים? אדם. אליעד כהן. לא, אני אסביר לך. כשאתה הולך לחנות, נגיד אומרים לך, לך תקנה שולחן, לך תקנה כיסא. עכשיו, למה יש את השם מאחורה? כן. אם מישהו אומר, איך קוראים לזה? איך קוראים שולחן, כיסא, תנור? אומרים, לזה קוראים אליעד כהן, אתה רוצה בגוגל, תכתוב אליעד כהן, תגיע, זו הסיבה, אני מבחינתי. אם היו קוראים לזה תרנגול ירוק, הייתי כותב תרנגול ירוק, מה אכפת לי? זה שם שההורים שלך מחרו לך, נכון? אז למה לקופים אין שמות לאריות בג'ונגל אין שמות? למה? יש להם. איפה? בשפה שלהם. בשפה שלהם? מה חשבת, איך הם קוראים למישהו? איך? נעמוד. עושים משהו, צוצות, זה שהם בסיני. יש להם שמות, רק זה בשפת הקופים. ושל האריות, איך הוא קורא לאריה השני? איך אתה חושב, איך הוא קורא לו באמת? אני לא יודע, אני שואל אותך. אז אני אומר לך, יש לו שם. ושנינו מי שמכיר אותו, זה אתה, לא אני. אני אומר לך, יש לו שם, אבל השם הזה זה רק מי שמכיר את השפה שלהם, רק הוא יודע מה השם. ויש להם שפה. ברור, אז איך קורא לך? איך דם קורא לחבר שלו? יש שפת הדגים. שפת הדגים? כן, תתפלא. שומעים אותו? הדגים שומעים אותה. אתה רוצה להיות, תהיה דג, תשמע. לא, אני מנגל לך, וזו תשובה שאתה אומר, כאילו מי ידע? תראה, הוא מדבר איתו. איפה הדגים? נכון, דג יושן? מה אתה חושב? אין מושג, אני לא יודע. אני מניח שכן, אני לא יודע. אני לא יודע, אם אתה רואה דברים לא יודע לך, לא יודע, לא בדקתי. אני חושב שכן, אני לא יודע. זה שיש מה דגים, אתה אומר לו בדרות שיש. 100%. איפה אפשר להיות לדעת על זה? איפה אתם לקרוא על זה? בגוגל, תכתוב מה השפה של הדגים, תכתוב, כן. ויש להם, כאילו, אפשר להבין את זה, אני מבין. תחפש! אני לא יודע, תבדוק. טוב, חברים, בואו נעשה הפסקה, ואחר כך נמשיך בנושאים אחרים שלא קשורים.